סופרבול, בה צריך לנחש עוד אחת ושישה מספרים. שיהיה לכם בהצלחה, הגרלת הסופרבול יצאה לדרכה. בעוד שניות נדע גם מה יהיו התוצאות. ואלה התוצאות שעלו הערב בהגרלת הסופרבול. האות שעלתה בגורל היא ד' והמספרים הם 2, 3, 2, 2, 2, 5. אני חוזרת שוב על התוצאות שעלו הערב בהגרלת הסופרבול. האות שעלתה בגורל היא ד' והמספרים הם 2, 3, 2, 2, 2, 5. אלה התוצאות שלנו הערב בהגרלת הסופרבול. ברכות לזוכים בהגרלת הסופרבול, ונעבור להגרלה של הלוטו. הפרס הראשון הערב בלוטו עומד על 5 מיליון שקלים חדשים. שיהיה לכולם בהצלחה. הגרלת הלוטו יצאה לדרכה. אנחנו ממתינים לכדור הראשון שמיד ירד אלינו. והנה הכדור הראשון שלנו מזדרז ונוחת, והמספר הראשון שלנו להערב הוא 9. 9 הוא המספר הראשון, ואנחנו כבר עם הכדור השני. הכדור השני נוחת, והמספר השני שלנו להערב הוא 30. 30 הוא המספר השני, אנחנו במחצית הדרך. כדור שלישי נוחת, והמספר השלישי שלנו להערב הוא 5. 5 הוא המספר השלישי. 5 מיליון שקלים אצלנו בקופה, ויש לנו מספר רביעי. המספר הרביעי שלנו להערב הוא 14. 14 הוא המספר הרביעי. כדור חמישי, והמספר החמישי שלנו להערב הוא 24. 24 הוא המספר החמישי. כדור שישי ואחרון, 5 מיליון שקלים, והמספר השישי שלנו להערב הוא 43. 43 הוא המספר השישי. 6 מספרים, 5 מיליון שקלים, והמספר הנוסף שלנו להערב הוא 7. 7 הוא המספר הנוסף. ואלה התוצאות שעלו הערב בהגרלת הלוטו, כשהפרס הגדול עומד על 5 מיליון שקלים חדשים. 9, 30, 5, 14, 24, 43, והמספר הנוסף, 7. לא הספקתם? אני חוזרת שוב, אנא רשמו את המספרים. 9, 30, 5, 14, 24, 43, והמספר הנוסף, 7. אז מי שניחש את 6 המספרים שעלו בגורל, יזכה ב5 מיליון שקלים חדשים. אבל אם ניחשתם גם את האות ד', זכיתם ב13 מיליון שקלים חדשים. אתם יודעים מה אפשר לעשות עם זה? ברכות חמות לזוכים המאושרים. זכרו, במוצ"ש ניתן לרכוש כרטיסי הגרלה ממש לפני ההגרלה. נקודות המכירה של מפעל הפיס תהיינה פתוחות במקומות מרכזיים ובקניונים במוצאי שבת ועד השעה 10:15. ההגרלה תשודר בשעה 10:55. עד כאן לערב, שיהיה לכולנו ערב טוב. להתראות בהגרלה הבאה. ביי. הצ'אנסולוגים, הם טוענים שהם פיצחו את השיטה. צ'אנסולוגיה זה המתמטיקה של החיים, ואנשים עושים מזה כסף. מלכה לב, צ'אנסולוגית. קח לדוגמה את ההגרלה של 7, אוקיי? תבחר מספר, תכפיל ב8, תוריד 2, תחלק ב3. נכון יצא לך 7? מה לא? אז כמה יצא לך? 5? נו, תוסיף 2. נכון יצא לך 7? בבקשה. בצ'אנס של מפעל הפיס יש 4 הגרלות ביום, ודי בניחוש אחד כדי לזכות. צ'אנסולוגיה, כשזה עובד, זה עובד. הערב בערוץ הראשון. אני לפני חודש הכרתי בחורה. הכל היה טוב ויפה, עד הקטע שזה נודע להורים שלה. זה לא מתאים להם, שהבת שלהם תצא עם בחור נכה. סיפורו של אלוף עולם בסרטו של צביקה ולוך, חיים לב, הערב בערוץ הראשון. מחר. הפועל ירושלים נגד הגדולות של אירופה, גביע אירופה בשידור ישיר. הפועל ירושלים נגד פושטריה יוון, מחר 8:30 בערוץ הראשון. דן מרגלית עושה הרבה יותר מפוליטיקה. פוליטיקה, עונה חדשה, בקרוב. השף חיים כהן חוזר לטבל לכם את החיים.
שום פלפל ושמן זית. עונה חדשה, בקרוב. אל תחפשו רחוק. תישארו קרוב. ואז תגלו את הסיפור האמיתי. הערוץ הראשון מציג סרטי תעודה מקוריים ישראלים. הסיפור האמיתי, בכל יום שני, תעודה ישראלית. שישי, בערוץ הראשון. ארצנו הקטנטונת. שירי ארץ ישראל בארצנו הקטנטונת. מיד אחר כך ממשיכים להתרגש עם ג'ודי קרלן וג'יימס מייסון בסרט הקולנוע כוכב נולד. שישי, בערוץ הראשון. This is the life we chose, and there is only one guarantee. None of us will see heaven. Tom Hanks. Get out! Paul Newman. והכל על הסרט החדש, הדרך לפרדישן. What are you gonna do? Just one last thing. טלסינימה עם ליאור אשכנזי, 5:30. מחר, בערוץ הראשון, הפועל ירושלים נגד פרישטריה יוון בגביע אירופה בכדורסל. מיד אחר כך, פרק בסדרה CSI, זירת הפשע. ובהמשך, הסדרה שיוכלו עוגות. מחר, בערוץ הראשון. במפגש בין הפוליטיקה לבין המשפט. רק דבר אחד נמצא מעל. חוק וצדק. Dabei lei, die Frachim, Ahudi, Dabei lei, die Frachim.
כבוד ראש הממשלה, אדוני הרמטכ"ל, ראש העיר רמת גן, קהל יקר, יום הולדתה ה-80 של רמת גן, יום הצדעה לצה"ל. לכאורה לא צריך סיבה להצדעה כזו, אבל הערב סיבה כפולה למסיבה, שכן ביום ההולדת מציינים שצה"ל נולד כאן ברמת גן. אומרים שצה"ל הוא צבא העם, אז אפשר להניח שאם העם שמח היום בשמחת רמת גן, אז אפשר להניח גם שהעם לא יכעס אם נאמר הערב, רק הערב, שבכלים שלובים צה"ל שנולד ברמת גן, הערב הוא צה"ל של רמת גן. והראשונים להצדעה, הראשונים שנצדיע להם הם חיילי חטיבת הצנחנים, החטיבה המאומצת באופן רשמי על ידי רמת גן ורמת גניה, והם עורכים מרוץ ברחבי העיר, מרוץ שעובר הרבה נונצדיקים, נקודות ציון משותפות לרמת גן וגם לצה"ל, ואולי נפתח כמובן, כמו בכל מרוץ, בנקודת הזינוק, שם נמצאת מיטל קהין. מיטל, האם את שומעת אותי? כן, מני, אני נמצאת כאן בגבעת גן אברהם, כפי שאמרת, נקודה היסטורית חשובה בתולדותיהם של רמת גן וצה"ל. לא רבים יודעים כי גבעת גן אברהם הייתה המקום בו התלקטו לוחמי שלוש המחתרות והתקבצו לקבוצה אחת, לצבא אחד שזה אתה נולד. באותו יום גורלי, על אותה גבעה, קם והיה צבא הגנה לישראל, ונקשר גורלו וגורלה של העיר רמת גן לנצח. כפי שאתם רואים, מאחוריי מתכוננים חיילי חטיבת הצנחנים לצאת למרוץ רמת גן בכל רגע, ואנחנו יוצאים לדרך. את בהצלחה להם ולנו, אחר הצהריים נעים, ובחזרה אליך, מני. אנחנו מחכים לכם. אני מתכבד להזמין אל הבמה, גבירותיי ורבותיי, את הרמטכ"ל רב-אלוף משה בוגי יעלון. המפקד, הבמה שלך. כבוד ראש הממשלה, ראש עיריית רמת גן ורעייתו, רמטכ"ל ה-16 של צה"ל, רב-אלוף שאול מופז ורעייתו, חברי העירייה, מר חיים קונביץ, המאמץ הנצחי של חטיבת הצנחנים, תושבי העיר, חיילים ומפקדים, אורחים יקרים, בשביל צנחן, רמת גן היא קודם כל אוטובוס המגיח משום מקום, עולת קבוצה של אזרחים ואזרחיות עם כל טוב ביום קיץ לוהט לבקעת הירדן לאחר מרדף, עם סיום הקרב בעיר סואץ, או בפעיד, או בבירות, בדמור, עלי, בית לחם, שכם וכולי. בכל מקום שהצנחנים הגיעו, האוטובוס עם הדודות מרמת גן, כפי שהחיילים אומרים, מגיע. דווקא בתקופה זו, חיזוק הקשר בין החברה לבין חיילי צה"ל, המחרפים את נפשם להגנה על ביטחון המדינה, חשוב מאין כמוהו. היום המילים צבא העם מקבלות משנה תוקף. צה"ל, שנולד עם קום המדינה והחל את ימיו כאן ברמת גן, קשור בטבורו אל העם, קשר שלא ייפרד, והשניים מחזקים זה את זה. שנדע לחזק זה את זה ולנצח. תודה. תודה רבה לרמטכ"ל. בין נושאי טיסה STS-107 רשום אלוף משנה אילן רמון, טייס חיל האוויר. טיסה שאמורה להמריא מפלורידה אל החלל עד סוף ספטמבר, לא סופי. האסטרונאוט, יליד רמת גן, כרגע בארצות הברית, עדיין על הקרקע, ואנחנו נעבור אליו עכשיו בשיחת לוויין. שלום לך, אלוף משנה אילן רמון, האסטרונאוט הראשון שלנו. שלום מני, ושלום לכל האורחים המכובדים. יש כאן בגללך ממש גאוות יחידה, מספרים שאתה רמת גני. נכון, נולדתי ברמת גן, רמתכם, וגדלתי ברמת גן, ואני אגור ברמת גן, וזו עיר נפלאה, רמת גן. כל פעם שנחפש אותך למעלה, אתה תסתכל עלינו גם למטה?
כמובן שאני אסתכל על כל פעם שאני עובר מעל המדינה, על ראשית כל על ירושלים, עיר הבירה, וכמובן על כל המדינה, ואני בטוח שהלבבות והנפש של כל אחד ואחד מאזרחי המדינה יהיו איתי, ואני ארגיש אתכם שם למעלה. אלוף משנה אילן רמון, הטיסה שלך מעלה את כולנו למעלה. בהצלחה. להתראות ושלום וערב טוב לכולם. תודה רבה. כבוד ראש העיר צבי בר, הבמה תרתי משמע שלך. אני נרגש, חג שמח להיות כאן לסבא וסבתא מהונגריה ומקורדיסטן ולצאת מיסוד המעלה לכפר יונה לאסוף מאסף ברמת הכובש, להתקבל לחטיבה על ידי אריק ולהיות ראש העיר רמת גן. זה פשוט חלום שרק עכשיו עשיתי את המאזן שלו. אז לכולנו חג שמח וערב מענה. זמן קצר לאחר לידתו של הצבא יזם ראש העיר הנמרץ אברהם קרניצי את אימוצה של חטיבת הצנחנים, אשר תציין בשנה הבאה 50 שנה להיווסדה. על הישגיו ומשמעותו של חיין זה אין צורך להכביר מילים, ודי מציין את הרמטכ"ל החדש ואת הרמטכ"ל היוצא שהינם תוצר משובח של חטיבה זו, ועל כך גאוותנו. כמותם כמובן גם ראש הממשלה שלנו המכבד אותנו כאן בנוכחותו. אדוני ראש הממשלה, מועצת העיר רמת גן החליטה להעניק לך את אזרחות הכבוד של העיר במלאת לה 80 שנה. בזכות מנהיגותך, בזכות המפקד והמנהיג שבך, בזכות המדינאי שבך, בזכות מה שהנחה. אני מתכבד להזמין אותך להצטרף אליי לכאן לקבל את אזרחות הכבוד שלנו. אזרחות כבוד של העיר רמת גן מוענקת בזאת על פי החלטת מועצת העיר מיום תו תמוז תשס"ב לראש ממשלת ישראל מר אריאל שרון בשנת ה-80 לרמת גן, כאות הוקרה לפועלו רב השנים ותרומתו הרבה לביטחונה של מדינת ישראל, להתפתחותה כחייל ומפקד, כאיש ציבור, כמדינאי וכראש ממשלה. ערב מענה לכולכם. אדוני ראש הממשלה, ערב טוב לכם. מכובדי וידידי ראש העיר רמת גן, ראש עיר, צנחן ולוחם, חיילי צה"ל ומפקדיו, צנחנים העומדים במערכה קשה ומורכבת, לוחמים אלו נחושים ואמיצי לב, אתם חומת המגן שלנו ואיתכם ננצח. רמת גן זכורה לי מעוגנת תמיד בצנחנים וקשורה באדם אחד מיוחד במינו, ראש העיר המנוח אברהם קרניצי זיכרונו לברכה, שפתח את שערי העיר בפנינו ונתן לנו בית שני חם, ולעיתים וללא מעטים בינינו היה זה הבית הראשון. את הצנחנים אהב ממש וגאוותו הייתה עליהם, וכך נהגו תושבי העיר כולם. איש מיוחד היה, אני נגר, כתב על עצמו בספרו, נדמה לי שגם הוסיף פעם ואמר, כל נגר יכול להיות ראש עיר, אבל לא כל ראש עיר יכול להיות נגר.
ההכרזה על צה"ל כצבא אחד שבו כולם לוחמים זה לצד זה באמת התחילה כאן. ומעניין לזכור אולי משפט בפקודת היום שהוציא אז דוד בן גוריון, ראש הממשלה ושר הביטחון. וברשותכם אני אקרא: בלמדו ידיו לקרב ובמוחצו כוחות הרשע והזדון המנסים להרוס קיומנו, גידולנו וחירותנו. יישא צבא ישראל בליבו את חזונם הגדול של נביאינו על הימים ההם. לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. ולרמת גן ולאזרחיה, תודה בשם כולנו ותודתי האישית על כל מה שעשיתם שנים כה רבות ותמשיכו לעשות, על החברות שלא פסקה לרגע, על הכל תודה. מיד עם פרוץ מלחמת העצמאות נבחרה רמת גן לשמש כמשכן למטה הכללי. מרכז המטה נקבע בבית הבראה החלמה שבפסגת גן אברהם, כיום בית ספר בן גוריון. בבית זה הוקם צהל, וממנו ניהלו דוד בן גוריון והמטכ"ל את הקרבות עם צבא שגובש תוך מספר ימים משלוש מחתרות שונות. הכל היה, איך אומרים, ארום ועריה. שאנחנו לך איזה מין ציודים כאלו וזה... לאחד נעל ולאחד סנדל. באותם ימים סוערים נרתמו למאמץ כל תושבי רמת גן. בפקודה של שעת חירום פונו בתים פרטיים מדייריהם והוקמו בהם מוקדי צבא. תושבי רמת גן אשר הפכו לחיילים מן השורה הפגינו עוז רוח ונדיבות לב נדירים אל מול הסכנה. ב-27 ביוני, בהפוגה הראשונה אחרי סדרת קרבות, ערך בן גוריון את ההשבעה הרשמית לצה"ל. הביטו על צה"ל היום, צבא בעל מורשת מפוארת, ניצחונות ומבצעים מרשימים, אך לא פחות חשוב, צבא בעל ערכים. צבא שצמח מהעם, בזכות העם ולמענו. הביטו בתמונות בשחור לבן, ראו את החיילים, ראו את המסירות, ראו את אהבת המולדת. עכשיו, הביטו בפניהם של החיילים היום, אותה מסירות, אותה אהבה מולדת, אותו צבא, אותה גאווה. אתה ניצב, אבוא אליך
אני גר ברמת גן. יש לי בית יפה, עם גינה ושכנים. יש לי אבא ואמא ואח גדול. לאחי הגדול קוראים אופיר. טוב, הוא לא באמת אח שלי, אבל הוא כמו אח שלי. הוא בא אלינו הביתה ואנחנו הולכים לבקר אותו בצבא. אופיר הוא צנחן. כשאופיר פוגש חברים מהיחידה שלו, הם קוראים אחד לשני אחי. מה, כולם שם אחים? מה שמצחיק זה שמאז שאופיר צנחן, המשפחה שלו כל הזמן גדלה. לא רק שיש לו אח חדש, יש לו גם מלא דודות חדשות. וזה האבא של כל הצנחנים. אופיר והחברים שלו מהצנחנים אוהבים את רמת גן. אפשר להגיד שאנחנו מאמצים את אופיר ואופיר מאמץ אותנו. כשאני אהיה גדול, אני בטוח הולך להיות צנחן. ואורנה ומשה דץ, אל הבמה, אתם בליבנו. אתה בליבי, אתה הילד שילדתי באהבה, חלמתי לגדל אותך בעולם של שלווה.
את השיר הבא כתב והלחין לנו תושב רמת גן, יליד רמת גן, שחי בה עד היום, עוזי חיטמן. הוא כתב לנו אותם, כן, כן, לפני 11 שנה. ואנחנו הופענו איתה בירושלים שבועיים אחרי שהסתיימה מלחמת המפרץ, ולשמחתנו נבחרנו לייצג את ישראל באירוויזיון עם השיר הזה. השיר הזה היה אקטואלי לפני 11 שנה, הוא עדיין אקטואלי, והוא יהיה אקטואלי תמיד. כאן נולדנו, כאן נולדו לנו הילדים. אין לנו שום מקום אחר בעולם. רמת גן. טוב לכם גבירותיי ורבותיי, אני ישנתי פה כבר יומיים לפני תחילת האירוע. אני חייב לומר לכם שניצלתי את הזמן הזה ולא פתחתי בשביתה. מזל טוב לעיר רמת גן ולכל העובדים בעיר הזאת. עיר נהדרת רמת גן, צהל נולד פה. אולי בגלל זה אתם מאמצים את הצנחנים. אגב, כפר עליכם, אני מאוד אוהב צנחנים. בגלל זה אני מצניח כל הזמן קורבים לתפקידי אהול נחרב. אני מתעליי. יש לכם גם את מתחם הבורסה, שמספק עבודה להרבה עובדים, והמגדל הכי גבוה במזרח התיכון, אז מה? מה אתם משוויצים? לי יש את השפם הכי ארוך במזרח התיכון, קיבלתי פרס על זה? כל הכבוד לכם, אבל יש גם בעיות. נודע לי ששר האוצר סינגל בייגל בייגל גל ברמת גל לא מקובל עליי. אני מבקש, מבלי שהוא ידע שאני ביקשתי את הדבר הזה, תעלו לו את הארנונה גבוה, גבוה. כמו כן, כל הכבוד לכם על הטיפול שלכם בקשישים. 41 מועדונים לגמלאים יש לכם. זה אותו מספר מזכירות וסגנים שיש לי. אה? אבל אין לו ספק, הדבר הכי משמעותי ברמת גן זה החינוך. העיר היחידה שיש לה יום חינוך ארוך.
אני מקווה שאתם חנכים את הילדים לערכים טובים, כדי שיהיו עובדים טובים, ששופטים כל הזמן, לא כל הזמן, כל שעתיים. אני מאוד אוהב את התושבים של רמת גן. חצי עיראקים, והחצי השני גם עיראקים. גם הראש הוא חצי-חצי. חצי קורדי וחצי הונגרי. רק אני לא מצליח להבין, כי יושב ראש הסתדרות שמתעסק ועוד לחרב, נהיה לי שכר חורי. למה הסיסמה של העיר זה מצוין, זה רמת גן? לא יותר מתאים היה, זה סבבה, רמת גן היא רעמבה? חפה עליי. לפני סיום אני רוצה לתקן לכם שגיאה. אתם אומרים שמי שגר ברמת גן, יש לו איכות חיים, הכי גבוהה בארץ. טעות. מי שגר בחברת חשמל, יש לו את האיכות חיים הכי גבוהה בארץ. אז שיהיה לכם מזל טוב, במלות לכם 80 שנה, נתראה בחגיגות ה-160. אל דגו, אני עוד יהיה בתפקיד. יאות לחרב. אז תגיד תודה. יאות לחרב. בכל כיוון, בכל עניין הבניינים כאן מטפסים לברומים ומגדלי הבורסה כמו יהלומים ברמת גן יש הייטק חדיש הכל נגיש, הכל מעבר לכביש לרמת גן עתיד מזהיר נורא והיא עוד רק בשלב הסטארט-אפ בלבד גם שומרים על הרמה, גם שומרים על הגן, מכאן שמה רמת גן. רמת גן, בעתיד הוא כבר גן, אבל גם בקדמה, רמת גן ירוקה. גם שומרים על הרמה, גם שומרים על הגן, מכאן שמה רמת גן. הספר וגני הילדים וכשאיתה לנוער המכונה את התואר הוא ישלים כבר גן והחברים שכאן הכל חדיש העיר הזאת יודעת לכבד קשיש בתי אבות מועדונים ברור מיד שאם להזדקן רק במקום אחד שומרים על הגן, מכאן שמה רמת גן. רמת גן, העתיד הוא כבר גן, אבל גם בקדמה, רמת גן ירוקה. גם שומרים על רמה, גם שומרים על הגן, מכאן שמה רמת גן. רבה. צעירי רמת גן. ככה זה אדוני, הזמן רץ ואתה היום יושב, אבל הם רצים, הצנחנים, ברחובות העיר שלך, אז הגיע הזמן לברר עם מיטל, האם זה נכון שאתם הגעתם לנקודה שקשורה למה שדיברנו מקודם, נכון? כן, מני, אנחנו נמצאים בבית קריניצי, ביתו של ראש העיר הראשון, האבא של רמת גן ואיש חזון. בית זה עירך במשך שנים רבות קציני צבא רבים וכנסים של חטיבת הצנחנים. והיום נחנפו על פניו הדור הצעיר של צה"ל. והנה הם כבר פה. המרוץ בעיצומו, המוביל אוחז בידו את כתב האמנה שיחתם הערב בין עיריית רמת גן לבין צה"ל. מחכים, ובינתיים את כל הכוכבים אל הבמה מביא דוד דהור. כמה זה קורה
עכשיו אצלו כל הכוכבים נופלים כל המיצים עוזבים כל מי שצק שותק כל מי שצחק בוחר כל הכוכבים נופלים כל המיצים עוזבים כל מי שצק שותק כל מי שצחק בוחר הוא גר קרוב אבל הוא לא איתך עוד לא עוד לא כולם יודעים את בשבילו עכשיו הכל הכל צחק שותק כל מי שצחק בוחר כל הכוכבים נופלים כל המיצים עוזבים כל מי שצחק שותק כל מי שצחק בוחר אדוני הרמטכ"ל, אולי נעשה להם אמבוש קטן, אם אתה מוכן לבוא אל הבמה ביחד עם ראש העיר, בוא תצטרף למסייעת, תקבל אותם על הבמה, את הצנחנים שכבר נמצאים במלא המדרגות, קבלו את פניהם, ראש העיר המאמצת והחייל הראשון בצה"ל, רבותיי, המפקד הישיר שלהם כמעט. להשתקף בקידום שלך. אני קורא את מה שהבאת לי. כתב אמנה. העיר רמת גן מכריזה בזאת על יום הקמת צה"ל. יום בו יצדיעו כל תושבי העיר לחיילי צה"ל ויציינו את הקשר החם החשוב בין צה"ל לתושבי רמת גן ובמיוחד עם בניה המאומצים הצנחנים. סיפורו של צבא ההגנה לישראל הוא גם סיפורה של העיר רמת גן, שערי האגדות, המורשת והאנשים מחוברים אלה עם אלה ושלובים זה בזה כמו כלים שלובים. אדוני ראש העיר, זו האמנה שאתה הכרזת לתושבי רמת גן ואתה חייבים בעיות. אני בוגד.
אני רוצה להודות לכולם שיושבים כאן, אדוני ראש הממשלה, ולכל מי שנתן ידו. אתם תעשו את שלכם, את ביטחון ישראל, שיביא יום אחד את השלום. אנחנו בעירנו נעסוק בכל מה שראיתם, נעשה את הטוב ביותר ונסעיד את העיר, כל אחד בתחומו שלו, שתהיה כאן מדינה נהדרת ונפנאה לדורות הבאים. ערב טוב ומענה ותודה רבה. תודה רבה לכם, אדוני ראש העיר, ותודה רבה לך, רמטכ"ל. באמת תודה רבה. אנחנו כאן ביחד איתכם. אני הייתי רוצה לספר לכם עוד משהו. שלום לכולם, שלום לכם. איזה עיר זאת רמת גן, איזה עיר. איזה בבא בובה, בבא בובה. איזו עיר, עד שמוצאים רחוב, אתה שואל מישהו ברמת גן, איך אני מגיע לדוגמה, סלח לי אדוני, איך אני מגיע לשלישות? לדוגמה, לא אני, כי אני, מה יש לי לחפש בשלישות? אני כבר מזמן גמרתי את השירות הצבאי שלי. אני הייתי הקגר, קצין גבעת הראשי. בזמן מלחמת המפרץ, קיבלתי צו 8. אבל לדוגמה, אתה שואל מישהו, כן? לא, דוגמה, איך מגיעים, נגיד, לשלישות? הוא אומר לך, אבא הלל, אתה מכיר? סבא הלל הכרתי, היה לו מאפייה של פיתות, ליד הבורסה, בתקופה שפיתות היו עושים בקמח זול. ועכשיו קהל נכבד. אני רוצה לבדוק איתכם כמה דברים. בכל זאת, בואו תראו משהו מעניין. רמת גן, הקיצור שלה זה רג, רג ברוורס זה גר, ורק מי שגר ברמת גן יודע איפה נמצאים כל הרחובות שלה. לכן עברתי לגור ברמת גן, כדי שאני אוכל גם לבלבל אנשים. אבל בכל זאת, למה כדאי באמת לגור ברמת גן? הכל חבוי במילה ז'בוטינסקי, שזה הרחוב הכי ארוך ברמת גן, ליד השווארמה של שמש. עכשיו, מה יש לנו פה? יש לנו תנון, שזה הנוף היפה של רמת גן. בהתחלה יש ג'ה, בסוף קי, יחד ג'קי, שזה העיראקי הכי נחמד ברמת גן. חבר שלי עשה המון למען העיר, אבל זה עדיין חסוי. עכשיו, מה יש לנו? יש לנו פה את היוד, שזה יונת השלום, שקצת התרחקה ועפה לנו בזמן האחרון, אבל נשאר לנו טיס, שזה ברבר, סיט, שזה הקיצור של סיטי טאוור. עכשיו, שם רואים את כל הנוף היפה. עכשיו בואו נראה. קיצור של צהל זה צל. קיצור של רמת גן זה רג. וזה יחד נותן לנו ראשי תיבות של צלש לרמת גן, על כל העזרה והתמיכה. ובאמת, התמיכה בזמן הזה מאוד מאוד חשובה. למה? 150, רגע, איפה אני? 150 אלף תושבים יש ברמת גן. נכפיל את זה ב-61, שזה קו האוטובוס שמגיע לרמת גן. יוצא בבוקר, מגיע בערב. נחלק את זה ב-47, שאז הקימו את צה"ל ברמת גן. נחסיר חמש אצבעות שיש לי בכף היד. נוסיף לזה 67, שזה הקומות של שער העיר, וקיבלנו משהו כמו 3 מיליארד, שזה בערך הקיצוץ בתקציב הביטחון. עכשיו אתם רואים כמה זה חשוב? מאוד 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 חשוב. עכשיו בואו תראו. מה הלב של צה"ל? השקם, נכון. הלב של השקם המצופה. מצופה בגימטריה 221. רמת גן, 600, רגע, 693. מצופה, רמת גן. רמת גן, מעל המצופה ביחס שלה, נצח. אחד נשים בראש, ועוד 3, 8, נחזיר את האחד, 18! 1 ועוד 8, 9. מה זה 9? 9 זה ה', קודם כל ה', ו-4, נכון? ה' ועוד 4. מה זה 4? 2 ב'.
שזה ברוך הבא בוגד! ברוך הבא לרמטכ"ל שלנו שאנחנו אומרים לו ברוך הבא בוגד, לא הבנתם? תחשבו בבית, אחר כך תפענו. עכשיו, 18 זה חי. בדרמת גן יש חי מר. ידעתם? והקניון הספארי. צבי בר הוא ראש העיר. ועכשיו, תראו סיפור מצחיק ומאוד אמיתי שקרה. יום אחד, לפני כמה שנים, פתאום ברח יעל אחד מהספארי. האמת היא שהוא לא כל כך ברח. בגלל המצב הכלכלי, לא באו אנשים לראות את הספארי. אז הוא החליט שיראו אותו בחוץ. הוא הלך לאנשים שיראו אותו. אז הוא הלך ורץ ורץ ורץ. ראו שהוא רץ, אנשים התחילו לרדוף אחריו. רדפו, הוא רץ, רדפו, הוא רץ, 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 רדפו. ואיפה נעצר? בבית צבי, לא בבית ספר, בבית של צבי בר, ראש העיר. באותו רגע הוא החליט להנות לבקשת גן החיות בקלקיליה ולשלוח להם מזון לחיות. אבל זה הכל היה בזמן, בזמן, בשנת 2000, שהיה קצת שלום. ועכשיו, צהל, בלב המילה צהל, האות ה', שזה ההורים, ההורים של כל החיילים והחיילות, שאנחנו מתפללים כל הזמן שיחזרו הביתה בשלום. ה' זה 5, 5 עליכם, תהיו לברכים, עם ישראל חי, כל הכבוד לצהל, כל הכבוד לרמטכ"ל, שלום ולהתראות.
People lie. The evidence doesn't lie. היחידה שחוקרת את הזירה האפלה ביותר. CSI, זירת הפשע. מחר, בערוץ הראשון. מחר. הפועל ירושלים נגד הגדולות של אירופה. גביע אירופה בשידור ישיר. הפועל ירושלים נגד פרישטריה יוון. מחר, 8:30, בערוץ הראשון. שיר חגיגת מוסיקה ושירה בציבור, שירה בשידור, תוכנית חדשה, חמישי, 9:30, שישי, בערוץ הראשון. ארצנו הקטנטונת, שירי ארץ ישראל בארצנו הקטנטונת. מיד אחר כך ממשיכים להתרגש עם ג'ודי קרלן וג'יימס מייסון בסרט הקולנוע כוכב נולד. שישי, בערוץ הראשון. דן מרגלית עושה הרבה יותר מפוליטיקה. פוליטיקה, עונה חדשה, בקרוב. השבוע בסיפור האמיתי, מסע לארץ אחרת. בין תל אביב לאמסטרדם, הנערה בת 15 חזרה להיות בת 3. בעקבות אימא שעזבה. מה שקיבלתי זה את עצמי בחברה. סרטו של אוהד אופז, זוכה פסטיבל חיפה, יומן החסידה. הסיפור האמיתי, שני 10:25. השף חיים כהן חוזר לטבל לכם את החיים. שום פלפל ושמן זית, עונה חדשה בקרוב. מיכל זוארץ, איתכם ברגעים היפים של יום שישי. שישי עם מיכל, תוכנית חדשה בקרוב. טל גורדון עם מוזיקה ישראלית, כחול לבן. תוצרת הארץ, עונה חדשה בקרוב. הראשון, עושים טלוויזיה. מחר, בערוץ הראשון. הערוץ הראשון, עושים טלוויזיה. מילדות, תמיד היה לי חלום. להיות מפורסם. לעשות משהו שכולם ידעו עליו, כולם ידברו עליו, כולם ישמעו, כולם יראו אותו. בכלל, לא להיות, אתה יודע, עוד אחד מהסטטיסטיקה. איך החיים? חיים נהדרים. תאמין לי, כל יום שפוגשים אנשים חדשים, זה הדבר הכי טוב. מוכן כל יום לפגוש לפחות בן אדם אחד אחר, כאילו בן אדם שאני לא מכיר, זה עושה לי את היום. אנחנו נוסעים לגביע האומות בניו יורק. 12 מדינות התחרו מכל העולם. הנבחרת שלנו פה זה הנבחרת של הנכות הקשה, של נכי קוואד. נפגעים בשלוש גפיים ומעלה, ומקווים להצליח כמה שיותר. אנחנו מועמדים לאחת המקומות הראשונים. אני הגעתי לספורט בהתחלה, קודם כל ראיתי את כל סוגי הספורט שהיו קיימים במועדון. כשהייתי רואה את הטניס, זה היה נראה לי כל כך מפחיד, כל כך גדול, לרוץ עם מחבט ביד ולנסוע ולעקוד, זה היה נראה לי כאילו גדול עליי. ושנמרוד הגיע למועדון, אז אמר לי, בוא, תיקח מחבט, תקט את הכדור לשם. תקט את הכדור לשם. אז הוא קודם כל התלהב, הוא ראה שאני יכול לעשות משהו. תוך כדי זה שאנחנו מתחילים להתאמן טניס, הרגשתי על עצמי שאני יכול לעשות דברים שאני רואה שאחרים לא יכולים לעשות. זה הדליק אותי יותר. אמר לי, בוא, אם אני יכול לעשות את זה, והוא לא יכול. יהיה לי משהו לצחוק עליו, לראות עליו, אתה לא יכול, אני זה.
ואני מאוד, אני בן אדם מאוד תחרותי. זה נתן לי התלהבות, זאת אומרת, רצון לחיות מחדש. אוהד, יש לנו 5 דקות חימום. לפני המשחק לוחצים ידיים, אבל לא משנה. הצלחה מאוד. אני יכול להגיד לך משהו? כן. אתה אחד, לא מי שאתה חבר טוב שלי. כאילו, אתה אחד האנשים הכי מדהים שהכרתי בחיים שלי. בן אדם שבגלל התבגרות, בפיגי ההתבגרות, פתאום יושב על כיסא גלגלים. אני לא משלים עם הנכות שלי כמו שאתה משלים עם הנכות שלך. קודם כל, אני אף פעם לא משלים עם הנכות שלי, כן? זה שאני מראה את זה, זה בתוך תוכי, אני אף פעם לא משלים. כאילו, כל לילה שאני הולך לישון, אני הולך לישון בתקווה שמחר בבוקר אני קם ואני הולך על הרגליים. זה אין אפס, כאילו, עד גיל 100, אין אפס. אני תמיד אחשוב על הקטע הזה. ואיך שאני מתנהג היום, איך שאני מרגיש היום, זה רק רצון להוכיח לאנשים שקודם כל אפשר להסתדר עם הנכות. אפילו אם היא נוחת לך באמצע החיים, כאילו, אתה הולך בגיל 16 וחצי, אתה הולך לישון, כאילו מרדימים אותך, ואתה קם לעולם אחר, אתה קם לעולם של בתי חולים, של מזרקים. זה קטע שאתה לא, אתה לא יכול לעשות משהו, כאילו, לתת להם לנצח אותך, כאילו, גם שהם עשו אותך נכה, גם שאתה באמצע החיים, אתה פתאום הפכת לעולם אחר, אתה תילחם בהכל. הנבחרת עכשיו היא מעל כל דבר, אז אני לא יכול בזמן אימון של הנבחרת לעצור. סליחה, זה היה בכוונה, סליחה. בתור ילד קטן, כן, הוא ילד חרוץ, ילד שובב, בבית תמיד עם חברים, תמיד משחק, וילד שאוהב להתחרות, ילד מאוד תחרותי. היה מגיל אפס. הוא מלא גאווה. הוא מרגיש שהוא עושה משהו עם עצמו, שהוא מגיע להישגים. אפילו שהוא יושב על כיסא גלגלים. זה המצב. כאילו הוא משוחרר. הלך להם. החלפו לי, חדש. רגע, אז בוא נכין שולחן לאחור. לא, אנחנו ננסה. לאיפה אתה נוסע? אפשר להביא שרון. נחזור לפה, נוכל לעבור. ואתה מבוא אשתו? עכשיו אנחנו עושים לפתח תקווה. לעשות את שרון, מהעבודה. למה היא באה אליך? למה? שאלה יפה מאוד. למה לא? למען האמת, בפעם הראשונה שראיתי אותו, המילה הראשונה שיצאה לי מהפה עליו, זה חבל על הזמן, אהבתי. פשוט אהבתי. התקשרה אליי חברה, בערב ל"ג בעומר. והזמינו אותי להצטרף אליהם עם כמה חברים. נסענו לשם, ושם לראשונה בעצם ראיתי את חיים. מה צריך? רגע, למה תסתם? רגע. אתה יכול לסגור לגמרי את המחבט, כי הכדור יעבור את הרשת בגלל שאתה בא מתחתיו. לא, למעלה. הכדור יעבור בכל מקרה. קודם כל, כשאני מסתכלת על חיים, אני לא מסתכלת על חיים בתור בחור נכה או בחור על כיסא גלגלים. מעולם לא הסתכלתי עליו כאל איזושהי מוגבלות מסוימת. הכרתי את חיים, אז הכרתי מה חיים אומר, מה יש לחיים פה בפנים ומה הוא מוציא החוצה. בא לי בימים, בא לי בלילות, בא לי לצוף, בא לי כמו אחד.
משהו רוצה אותך, אני משהו רוצה אותך, אני משהו רוצה אותך. אני לפני חודש הכרתי בחורה והתחלנו לצאת. הכל היה טוב ויפה עד הקטע שזה נודע להורים שלה. זה לא שהם מכירים אותי, יודעים מי אני, אפילו ראו אותי פעם, אלא קיבלו החלטה, בוא נקרא לה כללית, שעצם זה שאני נכה על כיסא גלגלים, אז זה לא מתאים להם שהבת שלהם תצא עם בחור נכה. אני חושב, לא משנה מה, מה אני עושה, וקטע של האהבה זה תמיד מקום ראשון אצלי. אפשר להגיד שהמקרה שקרה פגע בי בהרבה בחינות, אבל אני אשנס מותניים ואני אחזור לעצמי. ואני לא צריך להוכיח שום דבר לאף אחד, רק לעצמי. ואני הוכיח לעצמי שאני עדיין בן אדם טוב, קודם כל. מי שמכיר אותי יודע שאני בן אדם טוב. ויודע מה אני מסוגל לתת, ויודע מה אני... מה אני ומי אני. אני לא אתן למקרה כזה, או שום מקרה אחר, להפוך אותי לבן אדם פחות טוב. לא יעזור לאף אחד מה הוא יגיד עליי, מה הוא יחשוב עליי. אני תמיד הייתי מספר אחת, ואני תמיד אשאר מספר אחת. At its best, that's what sports really does. Except I think that in many, many ways, you have the ability to inspire people that maybe would not be the case, but for the fact that you are challenging a few more limitations and doing it in such a superb way. So thank you very much for selecting New York City. And any way that I can help you, any way in which I can assist you, and any way in which I can convince you to come back, please do call. Thank you and good luck to all of you. You're aware that there have been a couple of changes in the various events this evening. יש לנו השנה 8 נבחרות שמתחרות על התואר. הנבחרת שלנו מורכבת מאבי ויינברג, שהוא מספר 1 שלנו, חיים לב מספר 2, ואלברט אביטן מספר 3. שיטת המשחקים היא כזאת שהנבחרות מתמודדות בשני משחקי יחידים, כל ניצחון באחד המשחקים מקנה נקודה אחת. המשחק זוגות הוא קובע במצב שמשחקי היחידים מסתיימים בתוצאה של 1-1. אם אחת הנבחרות מובילה 2-0 אחרי משחקי היחידים, אין הכרח לקיים את משחק הזוגות. וואי, זה חום. אתה יודע כמה חכמים אנחנו? שאפילו כובעים לא הבאנו? יש לך כובע לעצמך. שחור, לא יכלת יותר שחור מזה? תגיד תודה ותשתוק. קשה לי מאוד. אנחנו ניתקנו כל קשר, לא יכולנו להיות בקשר. אני נסעתי לצרפת,
חיים נסע יומיים לפניי לארצות הברית. היה מוזר, לא רצינו לחשוב על זה, לא נתנו לעצמנו לחשוב על זה שאנחנו לא הולכים להתראות לתקופה מאוד ארוכה. אני פשוט לא מוכנה כרגע, אני לא מרגישה שאני מעוניינת לוותר על זה. טוב לי, כיף לי, אין שום סיבה שאני אוותר על משהו שטוב לי, בגלל שמישהו אחר חושב שזה לא מספיק טוב בשבילי. הרגשה כללית טובה. וזהו, רק לעלות למגרש, לא צריך לדבר הרבה. כן, אנחנו זזים. זזים עכשיו לכיוון של המגרשים. אני מתכונן לאירוע הכי גדול בחיים שלי. לאליפות העולם, לדבר שאני חיכיתי לו שנתיים ימים והתאמנתי בשבילו. ושלושה חודשים לפני הטורניר היה מפגש עם שרון, ואז אני נוסע לשם עם כל כך הרבה מחשבות, רצון מצד אחד להצליח, כי הבטחתי לשרון שאני הולך להביא את הגביע, אבל מצד שני, כל כך הרבה מחשבות בראש, יסתדר, לא יסתדר, מה יקרה שאני אחזור, אם היא תתחרט, אם היא לא תרצה להיות ביחד. כל המחשבות האלה ליוו אותי. נעים, מה נשמע? איך אתה מרגיש לפני היציאה למשחק? בסדר. אתה מתכוון לענות לי בכן ולא, אתמול? אני פשוט עכשיו מרוכז במשחק, אז אני לא יכול לענות לך יותר מכן ולא. אתה פשוט מפני המשחק? עוד לא, עוד לא. יש לי פאנצ'ר בגלגל, אז עוד לא. רק כשאני אעלה למגרש. We have a pump here too. Every car is opening up in a minute. We have a pump. You can try it here. Yeah. Okay. Fine. All right. Okay. Thanks. Come on over. קדימה, חיים, קדימה, קדימה. זהו, טוב מאוד, טוב מאוד. במשחק הראשון הכי חשוב של הטורניר הזה, הוא מוביל 1-0 בסטים. עוד סט אחד, ואנחנו נוביל במשחק אחד מתוך השתיים שאנחנו צריכים לקחת. אין דבר, אין דבר, זו הרגשה טובה, קדימה. לא נורא, לא נורא, קדימה, קדימה. מערכה שנייה הצרפתים לקחו, ובעצם המשחק חוזר לנקודת ההתחלה. אחד אחד, ומי שיקח את הסט השלישי לוקח את כל המשחק. לא, בוא אלינו. קיבלתי קילים ממך. מגר. יותר בקלות לא יכולת? אתה רוצה להסיט את הסלוט גם טמבל. כן, ככה, זה התגבלו. הרג אותנו. אתה מבסוט? כן, לא מהמשחק, רק מהתוצאה. אבל מה שחשובה פה זה התוצאה. אני יכול לשחק טוב ולהפסיד, אני יכול לשחק גרוע ולנצח, וזה מה שקרה היום. טוב, בסדר, ההמשך יהיה יותר טוב. Can you go backwards a little bit? זה שם? תגן תגן? לא תגן. נו, הולך להביא המבונגר? פרנט מייל?
קולה? $4.5, גנבים, גנבים. אתה מוזמן ללכת ולעמוד לטוב. בוא נלך ביחד. לא, אני תלך לבד, יקחו... אם תלך אל השוק, תלך אל התחום הראשון. אתה חושב פה מתייחסים לנכים? בוא נעשה ניסיון, טוב? יאללה, לך תעבוד אתה. לא, רגע, אין... תקשיב, תעבוד אתה בתור בנפרד ואני בתור בנפרד. המשחקים האלה חשובים מאוד, זה אליפות העולם. שחקנים, חיים זה פעם ראשונה שוב. וגם אני פעם ראשונה פה, זה מלחיץ. חיים, אתה רוצה רופא? What happened, George? Injury. So what's going on now? We have to wait until we get a trainer and evaluate, and then we will see what happens from then on. חיים לקח פסק זמן של פציעה. הוא שורף את היד, כואב את היד. יבוא לפה החובש של הסבב, ויראה מה הוא יכול לעזור. הוא מקבל טיפול של חומרים שהם יותר חומרים מנטולים כאלה, כדי להרפות את השרירים ביד. ביקשתי שהוא יטפל לו ביד הימנית, זה ביד שהוא משחק בה והתלונן שיש לו כאבים. ביקשתי ממנו לא לפרוש ולהמשיך לשחק כדי שהוא פשוט לא יפסיד את האפשרות לשחק בזוגות, דבר שהם לא ידעו. נשארתי ארץ כמו, יותר מדי, עד שם לא... לא, תפנו. יאללה, אבי, קדימה, בוא. כזה גרוע. לא לי כוח להחזיק את המחבט. צחקתי לידיים שלו. טוב, אתה יודע שזה עוד לא עבוד. לא, לא עבוד. זה לא מנחם אותי. שזה לא עבוד. קדימה, קדימה, אבי. I'm applying ultrasound to the muscles that extend his wrist. It should help out with the tendonitis that he has in his elbow. Then we're going to give him a little bit of a retro massage. And then he should be pretty ready to go. Gadol, Anak! Kadima! Kadesha Zugot Yachriya. Sumnach Alavi. זוגות זה כבר סיפור אחר. אני מאוכזב מעצמי, כולם בטח מאוכזבים ממני, אבל אני לא חושב על אף אחד, אני חושב רק על עצמי. אני יודע שלא נתתי מה שאני יודע, מה שאני יכול. אבל נרים את הראש ונמשיך הלאה. ונתראה במשחק הזוגות. כן, נתראה במשחק הזוגות הקובע, ואז אני אראה להם מה אני באמת יודע. שילכו לאלף הזה זה. יאללה, בדרך. באמת אין לי כמעט מצב, מערכה ראשונה? 6-5 תנו, מערכה ראשונה. אוקיי, בוא נגיד. עכשיו אני לא יכול לדבר כבר. איך היה? היה גדול, ניצחנו. אנחנו בגמר אליפות העולם. תודה. אחרי המשחק הראשון של היחידים לא חשבתי שאני אהיה פה. אבל לוי היה מצוין. וחיים מתעלה בזוגות. אנחנו בגמר אליפות העולם. טוב, חבריה. בואו נהיה קצת טיפטיפונת יותר רציניים. אנחנו פה היום לפני משחק גמר, בשביל זה אנחנו באנו. אנחנו לא באנו להופיע משחק הגמר, אנחנו באנו לקחת אותו. אחרי שניצחנו את היפנים ועלינו לגמר, הייתה ישיבה, ובו אני מקבל רמיזות שאתה הולך להפסיד מחר. אנשים כבר לא, אחרי ההפסד נגד היפני, אנשים כבר לא סומכים עליך שתנצח את האמריקאי שהוא הרבה יותר טוב. יש שלבים של משחק שאין סיכוי כבר לנצח. יש שלבים.
שהיריב הוא יותר חזק, שהפער ביניכם הוא באמת גדול. מותר במשחק כזה לחמם את עצמך טוב לקראת ההמשך. היחידי שתמך בי והאמין בי שאני אנצח זה היה נמרוד. ושאני ישבתי איתו ודיברתי איתו ערב לפני המשחק ואני אמרתי לו, תשמע, אני הולך לנצח מחר. והוא אומר לי, אני יודע, אני מאמין בך, ואם יש מישהו שאני יודע שינצח ומסוגל לנצח, זה אתה. אני בגיל 16 וחצי עברתי ניתוח בגב. כאבי גב נבעו מזה שיש לי עקמת. והדרך היחידה למנוע את ההידרדרות של העקמת היא ניתוח. לא ידעתי במה מדובר. וכשאני שאלתי את הפרופסור שהיה אמור לנתח, מה יקרה לי אחר כך, אז הוא אומר לי, לא תהיה לך בעיה. זאת אומרת, אתה לא תהיה ספורטאי, לא תעסוק בספורט, אבל הכל תעשה כרגיל. כי לפני הניתוח, אני שיחקתי כדורגל, כדורסל, רכבתי על אופניים, עשיתי את כל הספורט האפשרי, והוא אמר לי, אתה תוכל לעשות את זה במסגרת תחביב, אבל לא כספורט תחרותי. אחרי הניתוח אני מתעורר, אני רואה מסביבי אנשים, אתה רואה, אני הייתי מטושטש, אבל אתה רואה, אנשים לא מתנהגים רגיל. אני לא ידעתי מה זה ניתוח, אז לא ידעתי איך מתנהגים. לא ידעתי מה עושים, אם זה טבעי שאנשים רצים וחוזרים, או שקרה משהו. ואז שאלתי את אמא שלי אם אני ישר. זאת אומרת, הייתה לי הרגשה שמשהו קרה בניתוח שלא היה צריך לקרות.
represented by Avi Weinberg, Albert Avitan, and Haim Lev. לאט פה אין. עכשיו רק חסרה פה שרון. זה מה שחסר. היא עכשיו בצרפת. כמה שעות מפה לצרפת? אחרי שנגמר, כאילו, בקטע שהייתי המרוכז בטניס, אז לא חשבתי על זה. עכשיו שזה נגמר, אז... הגורגורים מתחילים. עכשיו זה הקטע הכי קשה, לעבור את השבוע וחצי האלה. בסדר. אז הייתי אלוף עולם, ביג די. כאילו, זה... אתה בא ומשחק שלושה משחקים, ונגמר. אבל זה משהו של כל החיים, זה לא... זה לא בא ברגל. עוד? עכשיו אני צריכה לשנות את כל הכיתובים שזה כנראה תשכיבה של הכביסה. נו, אז מה? אתה לא הולכת, אני צריך ללמוד את הרעיון. אני אקפל עכשיו, אני אקפל על מי שלא רוצה שאני אגבש. אני אעשה כמו שצריך לעשות. כמו שעושים הקפלנים הגדולים. ומה רע בכיתול הזה? מה? כך מגיע לבד, כל כך מגיע לבד. חיים משותק, חיים לא יכול לקום. זאת אומרת, את חיים אני צריכה לקבל יושב על כיסא גלגלים. וזה בעצם מצב שנראה מאוד צורם לעין, שכל החיים שלי בעצם אני אצטרך להיות עם כיסא גלגלים. זה מצב שפשוט כל מי שנמצא סביבי חושב שזה מעין עונש שאני מטילה אותו על עצמי. יכול להיות שהם מסתכלים על זה מהצד ולא מבינים את העוצמה שיש במערכת יחסים הזאת, אז אומרים, בשביל מה להיכנס לזה? מי צריך את זה בכלל? יש הרי אלף בחורים שהם בריאים, ומה הבעיה פשוט לתפוס, להכיר מישהו ולהתחיל לצאת איתו? למה צריך דווקא להיכנס למיטה כזאת שבעיניהם היא מיטה חולה? ואני רואה את זה בצורה מאוד שונה. מבחינתי זה לא מיטה חולה. חיים הוא קודם כל בן אדם בשבילי. ההורים מאוד מאמינים שאני באיזשהו מקום מזנחתי אותם, שלא אכפת לי, שאני לא אוהבת יותר. ואני חושבת שקודם כל הם צריכים לדעת שלמרות הכל, אני אוהבת אותם, ומאוד חשוב לי להיות איתם, שהם יהיו איתי. אז הם לא ציפו לזה, אוקיי. הם לא ציפו שאני אכיר בחור שעל כיסא גלגלים, גם אני לא ציפיתי. גם אני לא חשבתי כשהייתי קטנה שכל אחד חלם על כל אחת חלמה על אביר חלומותיה. אני לא חלמתי על אביר על כיסא גלגלים. והם צריכים להבין את זה. אבל אני חלמתי תמיד על אהבה יפה, על אהבה נקייה, על אהבה אמיתית. זכרונה לברכה, אחות של אבא. היא התחתנה עם בחור שהוא היה בריא,
ואחר כך הוא חלה במחלת ניוון השרירים. היה להם מקרה מאוד מזעזע, שהבית שלהם נשרף, וכל המשפחה הייתה בבית, ודודה שלי ניסתה בכל כוחה להציל את כולם, והיא הצליחה להוריד את הילדים, והיא עלתה למעלה בשבילה לעזור לבעלה. היא הצליחה להוריד אותו במדרגות, אחר כך הגיעו כבר מכבי האש והמשיכו את העבודה שלה, היא פשוט נעצרה בדרך והיא נחנקה משאיפת עשן ולא נשארה בין החיים. וכנראה שזה לא החיים שהוא היה רוצה לבת שלו. אני חושב שאנחנו נחזור כאלופי עולם, אני יכול להבטיח שאנחנו נעשה את המקסימום, אני חושב שהנבחרת שלנו היא יותר חזקה מהנבחרת שנסעה בשנה שעברה לארצות הברית. יש לנו תוספת מאוד משמעותית של שרגה, אח של אבי, שהוא שחקן מצוין. אבל אני יודע מצד שני שגם נבחרות אחרות התחזקו, שהנבחרת האנגלית התחזקה, שהאמריקאים הם חזקים. אבל אני מאמין בחבר'ה שלי, ואני חושב שאנחנו נזכה שוב ונחזור כאלופי העולם. אני חושב שאני אמרתי של הזוגות. חסר לך משהו ביד, נכון? כן, אני בטוח שחסר לך משהו ביד. חדשת? כן. וואה. ואני מקווה שזה מתאים למידה שלי. תודה רבה נשמה. איך אני אקרא לך עכשיו? תודה רבה. זו הייתה הצעת ניסיון לפנטומימה. הכל בסדר, תאמין לי, אנחנו לאט לאט יכולים להתרגל קודם כל לרעיון. צריך להתרגל לרעיון שמתחתנים. יש לנו, רק השבוע אנחנו קבענו את התאריך. אז זה עדיין טרי. משתדלים, אתה יודע, לנתב את זה, לחלק את הכוחות, לא ישר לשים את הכל על הקטע של העצב, וזה לא יבוא וזה לא יבוא, אלא לעשות את כל התכנון של החתן, ואז ניכנס גם לקטע של, הקטע של ההורים. טוב. אפשר להתחיל בחברים של? של מי? יש לחבר? יש לך. אורה. תרגע, תתרכז. ענת. אוקיי. ענת. אבא, אני לא רוצה לשיבור. שתיים. נו, הילד הגדול. 3 נקודות. אני מרגיש כמו בשעה שעה. 3 נקודות, לא? רגע. באמצע השבוע הייתי אצל ההורים בבית, ישבתי שם והעליתי את הנושא, ואמרתי שאנחנו רוצים בחודשים הקרובים להתחתן. היה שוק בבית. הם לא הסכימו בשום פנים, והם אמרו שהם לא נותנים יד לדבר, הם לא יהיו מוכנים להיות נוכחים בחתונה. אף אחד מהמשפחה לא יהיה נוכח בחתונה, אבל אנחנו לא רוצים שייווצר מצב שאנחנו היום נתמוך בך, ובעוד כמה שנים אנחנו נגיד למה עשינו את זה, למה תמכנו. כי אם חס וחלילה יקרה משהו בעוד כמה שנים, שזה לא יהיה כביכול על המצפון שלהם, שהם נתנו יד לזה. כי ככה הם רואים את הדברים. מבחינתם זה סגור וחתום שהכישלון, זה רק עניין של זמן מתי שזה יבוא, אבל זה יבוא מבחינתם. המשפחה שלך לא תוותר עליך, ואת לא תוותר על המשפחה שלך. כן, אבל אני לא יכולה לראות את עצמי עומדת מתחת לחופה, או איך שזה לא יהיה, והמשפחה לא תהיה... ברור, אני אמרתי לך שזה לא... זאת אומרת, אני לא יודע... שלא ניתן למצב הזה לקרות. אוקיי, אוקיי, אבל זה דבר... זאת אומרת, אם ויקרה, זה דבר שאני לא יכולה לעבור עליו, ואוקיי, אז לא באתם, אז לא נורא, לא יצא לכם באותו יום, לא קרה שום דבר. לא, זה...
יש, אתה יודע, יש את הלנסות ולנסות ולהתאמץ, אבל יגיע שלב ש... פשוט אי אפשר יהיה לאחר כך לעבור אותו. וזה הפחד שלי, שהשלב הזה, אני מאוד חוששת שהשלב הזה לא יגיע, ואז באמת נצטרך לעשות משהו שהופך להיות יותר מדי דרסטי, וזה דבר אחרון שאני רוצה. תראה, כל הורה רוצה את הטוב ביותר לילד שלו. אבל על אהבה אי אפשר להילחם. ועוד פעם, כמו ששרון רואה אותו בחור, היא לא רואה אותו על כיסא. היא התאהבה בחיים. אז ככה גם אני, אפילו שהוא על כיסא, הוא בן אדם. הוא לא נכה בראש. יצא לי שהחתונה והאליפות העולם הפרש של שבועיים. זאת אומרת, האליפות העולם מסתיימת שבוע לפני החתונה. פשוט, אתה יודע, אתה משלב גם התרגשות של נסיעה וגם התרגשות של חתונה, ואתה לא יכול לתת לאחד להשפיע על השני, למה אם אתה תהיה בקטע של החתונה, אז אתה תפספס את אליפות העולם. ואם אתה תהיה רק באליפות העולם, ההכנות ייפגמו. החלטתי להתקשר לאבא של שרון ולדבר איתו, כי קודם כל הם לא מכירים אותי עדיין, הם לא ראו אותי, הם רק שמעו את השם שלי. ורציתי קודם כל להראות את עצמי, לראות מי ההורים של שרון, להראות להם מי אני, לדבר איתם, שגם אם הם לא מסכימים לקשר בינינו, גם אם לא מוכנים להשלים הקשר, היה לי מאוד חשוב שהם יכירו אותי ויראו עם מי הבת שלהם מתחתנת. ואבא של שרון, אני אקרא לו רפי, כי השם שלו רפי, וזה יותר מכובד. רפי אמר לי שהוא לא כועס עליי, הוא לא שונא אותי כי הוא לא מכיר אותי. הכעס שלו היה על שרון, שהיא לא שמעה בקולו. היא העדיפה להתעלם ממה שהוא אמר לה. וזה פגע בו מאוד, והוא לא מוכן לסלוח על זה. שלום צרפת! מה שלומך צרפת? נראה את השבולים והצפרדעים והגועל נפש. כל לפי התוכנית. וואו, איזה ריח של ממתקים. רגע, פה זה לא כמו ההיפרקול, אתה לא יכול לאכול. ממש כמו ילדים מפגרים. וואו. יופי, יופי, יאללה! יופי, יופי, חיים! עולה! טוב מאוד, טוב מאוד. ככה זה קרה. צרפת, מה העניינים? כמה זמן לא ראיתי אותך. וטוב שכך. אין לי מושג מה אנחנו עושים, לאיפה אנחנו הולכים. טיסה כבר אדום. אף פעם לא עצר אותנו בחדר.
לא יודע, הכל פה דומה למה שהיינו לפני 10 דקות. כן. עכשיו במקומך היה עצית, הייתי צריך לשבת פה עם שרון, להסתכל על פריד, אתה... אני תחלופה כזאת גבוהה? יחסית אליה בטח. בלי לפגוע ברגשות הציבור ה... חרדי. Good evening. You speak English? בננה. מה שאתה רוצה, אחי? רק אתה מדבר אנגלית? אתה קודם כל רוצה להיכנס להמונית? אתה לא רוצה לשבת בבגאז' הפעם? יופי! רק שלא יכניס לנו את הצינור שהיה במחיר, ואז הכל יהיה טוב. אתה כבש, אתה לא סובר את הדלת, שרגע. אחרי שאתה נכנס. איך הצלחת לתוך המים? איזה טעם בא לצאת? התבגרנו. ממש מרגיש. מה זה עייף? חבל על הזמן. אבל בסדר, ברגע שנעלה למגרש, יהיה חשמל באוויר, נתחיל להיכנס לעניינים ונעשה את העבודה שלנו היום. הייתי עם עצמי, הרגעתי את עצמי, נכנסתי למוזה שלי, כמו שאומרים. יהיה בסדר. Quite amazing. Nick Taylor. Yes, he's very good. He's in a motorized chair. He is amazing. He serves with his foot. He tosses the ball up using his foot and can come up with some amazing shots for sure. I feel confident that we're going to perform well and we have the highest quality tennis we can. These are the best two teams in this tournament and again, may the best team win. But in the end, hopefully, we will be victorious. But it'll be fun either way, win or lose. Hey, good luck. Have a nice one. Good luck. Good שאמרתי, שטויות במצבים. מעריץ את השחקן הזה, תאמין לי. כל הכבוד למה שהוא עושה, שרק ימשיך ככה. נתן לי פייט. עכשיו עשינו חצי מהעבודה. נשאר עוד חצי. דבר איתי אחרי המשחק. עכשיו הוא הטרף שלנו, אתה טורף אותו. עד הסוף. אני רוצה על האפס. קדימה. זה נכון, לתקוף.
גדול. תקלה עצומה. And now, ladies and gentlemen. And the winners of today, Team of Israel, is Shraga Weinberg, Chaim Levy, Albert Einstein, Lama Levy. Lev. Chaim Lev, not Levy. Lev. הלו. הלו. מוש מוש. מה העניינים, אמי? בסדר, מה העניינים? בסדר, מה קורה? הכל בסדר, נחמד. נו, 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 אני כבר במתח כל היום. אל תשאלי מה היה. מה היה? בלגן. לא, לא. לא הצלחנו לנצח לזוגות, אבל ניצחנו בשני יחידים. אז ניצחת. אה? מה זה אומר? ניצחנו, זהו, אנחנו אלופים, אני עכשיו פה עם הגביע פה ביד. באמת? כן. ידעתי. כן. אז הגביע בידינו. יופי. איזה גביע, חבל על הזמן. כן? כן, אפשר לשים פה שמפניה בחתונה. וכולם ישתו ממנו. ואני מת עליך, מושמוש. אני מת עליך, יאו. וזהו, וקיימתי את מה שהבטחתי. אני יודע, בפעם השנייה. כן, ועכשיו צריך להבטיח בחתונה. ועכשיו, במבט לאחור, נספור. ריאת, מקודשת היא, בטבעת זו, כדת משה, וישראל. מקודשת! את יותר מחלום, הרבה יותר מחלום. יותר מחלום, יותר מחלום, רחוק יותר מחלום, זה יותר מחלום, יותר מחלום, רחוק יותר מחלום. ועכשיו זה במבט לאחור נספור, נקודה כואבת, נקודת מפנה, רחוק יותר מחלום, ואת זה יורג המתחוק, נקודת העבר, את יותר מחלום, הרבה יותר מחלום, זה יותר מחלום, יותר מחלום, רחוק יותר מחלום. יותר מחלום, רחוק יותר מחלום, זה יותר מחלום, יותר מחלום, הרבה יותר מחלום, זה יותר מחלום, יותר מחלום, רחוק יותר מחלום. לאחור נזכור נקודה כואבת נקודת מפנה נקודה של אור שחוקרת את הזירה האפלה ביותר. CSI, זירת הפשע. מחר, בערוץ הראשון. מחר.
הפועל ירושלים נגד הגדולות של אירופה. גביע אירופה בשידור ישיר. הפועל ירושלים נגד פושטריה יוון, מחר 8:30 בערוץ הראשון. חגיגת מוסיקה ושירה בציבור, שירה בשידור, תוכנית חדשה, חמישי, 9:30. This is the life we chose, and there is only one guarantee. None of us will see heaven. Don't hang. Get out! Born Newman. והכל על הסרט החדש, הדרך לפרדישן. What are you gonna do? Just one last thing. טלסינימה עם ליאור אשכנזי, חמישי, 10:30. שישי בערוץ הראשון, ארצנו הקטנטונת, שירי ארץ ישראל בארצנו הקטנטונת. מיד אחר כך ממשיכים להתרגש עם ג'ודי קרלן וג'יימס מייסון בסרט הקולנוע כוכב נולד. שישי בערוץ הראשון. דן מרגלית עושה הרבה יותר מפוליטיקה. פוליטיקה עונה חדשה בקרוב. טל גורדון עם מוזיקה ישראלית, כחול לבן, תוצרת הארץ, עונה חדשה בקרוב. מחר בערוץ הראשון. הערוץ הראשון, עושים טלוויזיה. שלום רב. מהיום למחר בפולין נמצא קבר אחים עם שרידים של 13 יהודים שנרצחו ככל הנראה ב-43 על ידי איכרים פולנים. הקבר נמצא ביער כ-100 קילומטרים מדרום מערב לוורשה. היהודים ניסו להסתתר ביער הזה וכפריים שמצאו אותם הרגו אותם. פולין הודתה באחרונה כי מאות מיהודי העיר ידוובנה נרצחו בשנת 41 בידי שכניהם. ארצות הברית אומרת עכשיו שאם עיראקים ירצחו את סדאם חוסיין, היא תראה זאת בחיוב. דובר הבית הלבן אמר, נקדם בברכה שינוי של המשטר בבגדד בכל דרך שהיא. כדור אחד, הסביר, יעלה הרבה פחות מפעולה צבאית. בווינה הושג הסכם בין האום לבין עיראק על חידוש עבודות פקחי האום. ראש צוות הפקחים אמר כי ההסכם עקרוני, ועל פיו יוכלו אנשיו לשוב לעיראק ולחפש נשק. אבל ארצות הברית ביטלה מיד את הסיכום הזה. היא אומרת שאין לאפשר חזרה של הפקחים בלי הנחיות חדשות של מועצת הביטחון. נדבר בהמשך עם השר אפרים סנה, נביא קטעים מנאומו של טוני בלר היום על עיראק ועל המזרח התיכון. ננסה להבין מדוע נמשך המשבר הקשה בבורסת בעולם, אף שהערב היו דווקא עליות שערים מרשימות בוול סטריט, ונבקר בהצגה של התיאטרון יידיש שפיל שהעלה מחזה על פי סיפור של עגנון. כל זה אחרי החדשות של דליה נוימן. בבקשה לך. תודה רבה. מחריף העימות בין ראש הממשלה לשר הביטחון סביב הסרת המצור מהמוקטעה. שרון, שחזר הערב ממוסקבה, זעם על כך שהנסיגה אפשרה למבוקשים לברוח. שר הביטחון בן אליעזר אומר שאין ודאות כי המבוקשים אכן נמלטו ממתחם הממשל. מקורביו אומרים ששרון ימשיך בקבלות פנים ברוסיה ולא יפריע למערכת הביטחון להילחם בטרור. בן אליעזר התמודד היום עם ביקורת מימין ומשמאל בוועדת החוץ והביטחון בנושא הסרת העוצר. הוא עצמו אמר שאיש לא חזה את התגובה האמריקנית החריפה לפעולה ברמאללה. גורם באמן מסר שהרחוב הפלסטיני וערפאת רואים בתוצאות של המצור האחרון הישג. העיראקים מצטיידים בחשאי במסכות מיגון, כך נודע היום. משלוח של 5,000 מסכות הוברח לאחרונה לעיראק ממזרח אירופה. ההשערה היא שהן מיועדות לאנשי צבא שאמורים לתפעל נשק כזה או להגן על מקורבי סדאם חוסיין. סגנו של חוסיין השיב היום לשאלה אם ארצות תתקוף את ישראל. כל חדית חדית אקול אנ אל-עיראק عندما يواجه بالعدوان لا سامح الله له الحق ان يواجه العدوانيين في ارضه وفي كل مكان يتواجد في العدوانيين. והנשיא בוש חזר והבהיר היום שהוא מקווה לקבל ממועצת הביטחון הרשאה לפעולה צבאית. accept something that is weak. It's not worth it.
The United Nations must show its backbone, and we'll work with members of the Security Council to put a little calcium there. היום הובא למנוחות סמל ארי וייס מרעננה, לוחם הנחל שנהרג אתמול מירי של מחבל פלסטיני בקסבה של שכם. סמל וייס עלה מארצות הברית עם משפחתו לישראל לפני 9 שנים. במותו הניח הורים וחמישה אחים ואחיות. התייצבות בבורסות העולם לאחר מפולת השערים אתמול. בישראל ירד שער הדולר ל4.86 שקלים. בוול סטריט הסתיים המסחר בעליות שערים. כתבנו לענייני כלכלה נפתלי בן סימון מוסר כי בבורסה של ניו יורק אווירה אופטימית מאוד על רקע עליות שערים חדות. במדד הדאו ג'ונס 4.03% והנסדק 3.02%. מדובר בהמשך ישיר לעליות השערים בבורסות של אירופה, ואנחנו נרחיב בנושא זה בהמשך התוכנית מהיום למחר. במגזר הערבי התקיימו היום טקסים במלאת 2 לאירועי אוקטובר. ביישובים שונים נחנכו אנדרטאות וגלעדים. ההשתתפות בטקסים הייתה דלה והיום עבר בשקט. על רקע המבצע המתמשך ללחידת עובדים זרים ומעסיקיהם נערך הערב בתל אביב מפגש ייחודי. המשתתפים היו ראשי קהילות של עובדים זרים בישראל וקציני מודיעין של רשות ההגירה. מטרת המפגש הייתה להביא את העובדים לעזוב את ישראל מרצון. כתבתנו אורלי וילנאי מוסרת כי במפגש ביקשו נציגיהם זמן כדי להתארגן לעזיבה. הם הוסיפו שרבים כבר שבו לארצות מוצאם מחשש שילחדו בידי הרשויות. הקצינים אמרו כי מדיניות הממשלה מחייבת אותם להמשיך בפעילות הכליאה, אבל השתדלו לשתף פעולה. הפסד למכבי חיפה במחזור השלישי בליגת האלופות מול בייר לברקוזן. יוני קננר עם הסיכום. חיפה בלבן תוקפת את השער שמשמאל, דקה 31, בעיטה חופשית ללברקוזן, הכדור מוגבל לרחבה, מרקו בביץ' נוגח היטב ומעלה את הגרמנים ליתרון 1-0, כיסוי לא טוב של ההגנה החיפנית. דקה למחצית, יגביני מוסר לרוסו שמוכשל ברחבה, השופט קובע ללא היסוס פנדל למכבי חיפה. בהילוך החוזר ניתן לראות את המגע בין לוסיו לבין ג'ובאני רוסו. אבישי ז'אנו, הבועט הקבוע, מטעה את השוער בת, אבל בועט לקורה, הכדור ניתז מגופו של השוער וז'אנו מחמיץ מול שערק, החמצה גדולה של חיפה. דקה 64, נויבין מוסר לבאביט שמבחין במקום הגרוע של דודו אוואט, מקשיט היטב מעליו וקושט שערו השני במשחק, 2-0 ללברקוזן בסיום, ניצחון בכורה לגרמנים, הפסד שני לחיפה, במחזור הבא תיפגשנה שתי הקבוצות שוב, הפעם בלברקוזן. הקלה ניכרת בחום תורגש ממחר, וביום חמישי כבר יכול להיות טפטוף. עד כאן, עמנואל. תודה רבה, דליה. כמעט הכל כבר נאמר על ועידת מפלגת העבודה ועל המתיחות בין ראש הממשלה לשר הביטחון, בוודאי עוד נשמע בימים הקרובים. אז נשוחח עם אפרים סנה, מראשי מפלגת העבודה, שר התחבורה וחבר בקבינט הביטחוני, על המצב שנוצר עקב כניעתה של ישראל לצו הנשיאותי בוושינגטון, לשים קץ מיד לפעולה ברמאללה, וגם על ההיערכות לקראת עימות אפשרי עם עיראק. שלום לך, דוקטור סנה. שלום רב וערב טוב. אז צה"ל נאלץ לחזור למגננה ולמגננה בלבד? אני לא חושב שצה"ל נמצא במגננה. אני חושב שכל פעולה דרושה כנגד הטרור תתבצע. האקט הזה של הקפת ערפאת וכרסום המבנים הסובבים אותו הגיע לסיומו, ואולי טוב שכך. הצבעת בעד? לא, אני לא השתתפתי בישיבה שהחליטה על זה. בכל מקרה, לו הייתי נוכח בה, הייתי מתנגד לרעיון הזה. אני חושב שהוא מחטיא את המטרה, וכפי שהתוצאה, מה אפשר קל להגיד, שזה כאילו חוכמה שלאחר מעשה, אבל אני הרי, זו לא פעם ראשונה שאני מופיע בישיבות הקבינט, ותמיד הייתה עמדתי של לעשות דברים שבסופו של דבר מחזקים את ערפאת, זה טעות חמורה. יש פרשנים, אולי זאת גם כן חוכמה שלאחר המעשה, שאומרים שלתת לפלסטינים תחושה של ניצחון קטן, זה דבר שדווקא יכול להועיל, כמו שכאשר ישראל הסירה את המצור מעל הארמיה השלישית במלחמת יום הכיפורים, זה נתן למצרים אפשרות לומר ניצחנו במלחמה, ומכאן יצא דו-שיח, משא ומתן, ובסופו של דבר שלום. זה קצת פסיכולוגיה בגרוש.
למה צריך להביא באמת? להביא באמת את הצד השני לשתי תחושות. האחת, שהטרור לא יביא אותם לשום מקום, אבל השנייה, והיא לא פחות חשובה, שהידברות כן תביא אותם לאיזשהו מקום. והשילוב של שתי הפעולות האלה, זה השילוב הנכון. וזו הדרך שצריך ללכת בה. את החלק הראשון אנחנו עשינו, ואני יכול להגיד שסך הכל, שנה וחצי, בהצלחה. את הדרך השנייה אנחנו צריכים עכשיו לנסות. למה עכשיו? כי הבשילה בצד השני, או לפחות מתחילה להבשיל ההכרה, שהם צריכים לשנות כיוון. שדרך האינטיפאדה האלימה, הטרוריסטית, הובילה אותם למשבר ולשום הישג. מתקרבת שעת כושר, אולי אנחנו כבר בפתחה. שעת כושר למעשה מדיני. כן, אולי גם משום שהקהילה הבינלאומית, בוודאי מפיו של נשיא בוש וגם מפיו של ראש ממשלת בריטניה טוני בלר, אומרת לנו, זה מה שאתם צריכים לעשות עכשיו, תפסיקו כבר עם הפעולות הצבאיות הלא מועילות, וצריך להיכנס מהר למסע ומתן. אני מציע שנראה יחד דברים שאמר טוני בלר אחר הצהריים בוועידת הלייבור בבלקפול על המזרח התיכון. What is happening in the Middle East now is ugly and it is wrong. The Palestinians living in increasingly abject conditions, humiliated and hopeless, Israeli civilians brutally murdered. I agree. United Nations resolutions should apply here as much as to Iraq. They don't just apply to Israel. They apply to all parties. And there is only one answer. By this year's end, we must have revived final status negotiations, and they must have explicitly as their aim an Israeli state free from terror, recognized by the Arab world, and a viable Palestinian state based on the boundaries of 1967. מה אתה אומר על הגזירה השווה הזאת בין עיראק לישראל? צריך לבצע את החלטות מועצת הביטחון, כלשונן, זה לא נעים, זה לא סימפטי. תראה, אמנואל, צריך לעשות פה הבחנה. יש פה השוואתנות שאנחנו לא יכולים לקבל אותה. השוויון הזה, אנחנו צריכים לדחות אותו בצורה תקיפה ביותר. אי אפשר להשוות את ישראל שהיא מדינה דמוקרטית וביסודו של דבר שוחרת שלום לרודנות צמאה דם של סדאם חוסיין. זה לא מה שברסה, הוא אמר שישראל צריכה לבצע את ההחלטות. יעני מהאום. מדאיג אותי לא פחות, תראה, בלר הוא ידיד ישראל. שים לב לתשואות הממושכות שקיבלה ההערה הזאת. זה מדאיג אותי לא פחות. כן, זאת... אמריקאים בשבועות האחרונים כבר כנראה שכחו את הנאום של בוש לפני כמה חודשים. תרשה לי להשלים את התמונה. עכשיו מצד אחד צריך את השוויוניות הזאת לדחות ולדחות באופן נחרץ. אבל אנחנו צריכים להבין שאנחנו איננו חיים במציאות מבודדת ומשפיעים עלינו כוחות רבי עוצמה. מה הם כרגע? האינטרס האמריקאי-בריטי להביא להפלה ולסילוק מהיר ככל אפשר של סדאם חוסיין ופירוק עיראק מנשק השמדה המונית. זו המטרה של ארצות הברית ושל בריטניה, ו כדי להשיג אותה, הם לא רואים כל דבר אחר כדבר משני, הם זקוקים לתמיכה בעולם הערבי, ולכן זו העמדה ששמענו הרגע. כשאנחנו עושים את הערכת המצב
הלאומית איננו יכולים להתעלם מהגורם הזה. לכן שאלתי אותך בתחילת הדברים, אם צה"ל נאלץ עכשיו להסתפק במגננה, האם אנחנו משותקים? שוב, צריך להבין, אין כוח בעולם, ונכבד אותו ככל שנכבד, ויהיה ידידנו ככל שיהיה, שיעצור בעדנו לבצע פעולות שהן חיוניות להגנת אזרחי מדינת ישראל. אסור שיהיה דבר כזה, ולא יהיה דבר כזה. אם יש לנו יעד סיכולי, מישהו שכדי למנוע פיגוע התאבדות אנחנו צריכים לפגוע בו, אנחנו חייבים, צריך לזכור, החובה הראשונית של ממשלה ריבונית להגן על אזרחיה. אז זה דבר אחד. וזה דבר חשוב מאוד. עכשיו, אבל מה? שוב, אני אמרתי, הערכת המצב הלאומי צריכה לקחת בחשבון את הכל. אבל יחד עם זה, כאשר מתעקשים על הדבר שאמרתי קודם, צריכים להימנע מכל דבר שמקים עלינו ללא צורך את הקהילה הבינלאומית ובראשה הטובים שבידידינו. בשביל זה צריך שכל בניהול מלחמה. טוב, אז נבוא עכשיו לעיראק, משום שמה שאתה אמרת עכשיו... זה ברור, אני מקווה מה שאמרתי. אני מקווה שהצופים הבינו את הדברים, כן. אבל מה שעכשיו קורה זה שהממשלה או ראש הממשלה, שר החוץ, שרק לפני חודש אמרו אם עיראק תתקיף אותנו, אנחנו, מה זה, אנחנו נחזיר להם. בזמן האחרון כבר לא אומרים את זה כל כך, אומרים רק אם יהיו נפגעים, וגם כשיהיו נפגעים אנחנו ננקוט צעדים למען הגנה על ביטחוננו, כבר לא אומרים נגיב. האם יש שמיריזציה של הממשלה? אני חושב שצריך להזכיר לצופים שלא זוכרים את 1991, שממשלת שמיר נמנעה, כאשר נפלו 39 טילים על ליבה של ישראל, לצאת לפעולת תגובה. תודה על העזרה, אבל אני שואל אותך אם יש שמיריזציה כרגע. כן, כן. אם יש שמיריזציה, אני לא חושב. אני לא הייתי גם קורא לזה שמיריזציה. אגיד לך יותר מזה. אני חושב שהצורה שבה פעלה ממשלת שמיר בשעתו הייתה נבונה ומוצדקת. אבל המצב השתנה. היום השולי האיפוק שלנו הם יותר צרים. מה זה אומר? היום ב-2002, יותר משב-91, איננו יכולים להרשות לעצמנו שכושר ההרתעה ודימוי ההרתעה של ישראל יאומם וישחק. מדוע? כי הסכנות שנגדם אנחנו פועלים, שאותם אנחנו צריכים להרתיע, הן יותר קונקרטיות. על הסכנות האלה אני רוצה להשמיע עכשיו. דברים שאמר... שנייה, אני רוצה להשמיע דברים שאהוד ברק, ראש הממשלה לשעבר, הוא לא כל כך מדבר בזמן האחרון בעברית, אבל הנה יש לנו בכל זאת, הוא היה בוושינגטון היום, אני מתכוון לא מדבר לתקשורת, אז הוא שוחח עם ירון דקל, והנה מה שהוא אמר לגבי עיראק. אנחנו יודעים שיש הבדל בין המצב היום לבין מלחמת המפרץ. יש לו הרבה יותר נשק לא קונבנציונלי, כימי וביולוגי, אבל יש לו הרבה פחות אמצעי שיגור. יש מעט מאוד טילים שנותרו, וישנם מין מטוסים ללא טייס שהוא יכול לנסות לשגר. המטוסים ללא טייס, הסיכוי שלהם להגיע לישראל הוא, נגיד, נמוך מאוד. והטילים בפעולה נכונה שמכוונת אל כל אחת מהחוליות בשרשרת של השיגור, לפחות אפשר לנסות להקטין מאוד את הסיכוי לשיגור מוצלח. אבל האמריקאים לוקחים בחשבון שאנחנו עושים להיות המטרה הראשונה? האמריקאים בהחלט לוקחים בחשבון שסדאם, כשהוא יהיה בפינה, יכול לפעול לא קונבנציונלית, אולי אפילו קצת לפני שהוא יהיה בפינה, לא קונבנציונלית נגד אינטרסים אמריקאים, נגד אחד השכנים או נגד ישראל, וישראל נראית מטרה מועדפת. ישראל נראית מטרה מועדפת, אפילו לפני שהוא נקלע לפינה, אומר ברק. אתה מסכים? אני מסכים לכל התיאור של אהוד ברק, כי הוא גם תיאר באופן מאוד ריאליסטי את היכולת המוגבלת מאוד של עיראק דהיום לפעול נגדנו, כולל בנשק השמדה המונית. הסכנה, ואני אומר את זה כבר זמן רב, הסכנה של עיראק היא לא במה שיש לה עכשיו, אלא במה שהיא מפתחת לעוד שנה-שנתיים. היא קרובה כנראה במרחק של שנים מעטות לנשק גרעיני. כבר יש לה
נשק ביולוגי, עדיין אין לה אמצעים לשגר אותה, ואם זה לא יעצר, אז היא יכולה לרכוש את היכולת שהיא תהיה מבחינתנו איום קיומי. כך צריך לראות את הסכנה העיראקית. במה שסדאם חוסיין עלול, ואנחנו מניחים כבר היום, מפתח בחריצות רבה. פעים שני, תודה רבה לך. מילה טוב. בנאום של טוני בלר בוועידה של מפלגת העבודה בבריטניה, בעיר בלקפול, שקטע ממנו שידרנו עכשיו, בנאום הזה לימד ראש ממשלת בריטניה סנגוריה על הברית בין לונדון לבין וושינגטון, הסביר את חשיבותם של הערכים המשותפים, לא רק של המערב, אלא של האנושות כולה, ומכאן גם הסביר מדוע הוא תומך בגישה האמריקנית כלפי עיראק. הנה קטע מדבריו. For the moment in this world, Japan is changing, South America struggling, Asia emerging, Africa impoverished, and the Middle East unstable. That is our world. And it can go in two ways. Countries can become rivals in power or partners. And partnership is the antidote to unilateralism. For all the resentment of America, remember one basic thing. The basic values of America are our values too, British and European, and they are good values. Democracy, freedom, tolerance, justice. It is easy to be anti-American. There's a lot of it about. But remember when and where this alliance was forged. Here, in Europe, in World War II, when Britain and America and every decent citizen in Europe joined forces to liberate Europe from the Nazi evil. My vision of Britain is not as the 51st state of anywhere, but I believe in this alliance and I will fight long and hard to maintain it because it's in the interests of this country. And I'm not saying that we've always applied these values correctly. We haven't. But I've lost count of the number of supposedly intelligent people who said to me, you don't understand the Serbs. They're very attached to Milosevic. No, they weren't. The Afghans are different. They like religious extremism. No, they didn't. The Iraqis don't have the same tradition of political freedom. No, they don't. But I bet they'd like to. Our values aren't Western values. Our values aren't Western values. They're human values. And anywhere, anytime, people are given the chance, they embrace those values as their own. Around these values, we build that global partnership. Europe and America together, Russia treated as a friend and equal, China and India seeking not rivalry but cooperation. And for all nations, the basis of our partnership, not power alone, but a common will based on common values. And applied in an even-handed way. Some say the issue is Iraq. Some say it is the Middle East peace process. I say it is both. Some say it's poverty, some say it's terrorism. It's both. I know the worry over Iraq. People accept Saddam is bad, but they fear it's being done for the wrong motives. They fear us acting alone. So, the United Nations route. Let us lay down the ultimatum. Let Saddam comply with the will of the UN. So far, most of you are with me.
But here is the hard part. If he doesn't comply, then consider. If at this moment, having found the collective will to recognize the danger, we lose our collective will to deal with it, then we will destroy not the authority of America or of Britain, but of the United Nations itself. Sometimes, and in particular dealing with a dictator, the only chance of peace is a readiness for war. סכסוך החרבות עם עיראק הוא רק אחת הסיבות לעצבנות הרבה בבורסות בעולם. היום למשל פורסמו נתונים שליליים על פעילות התעשייה האמריקנית שבפעם הראשונה אחרי 8 חודשים נמצאת בסימן ירידה, בין השאר בגלל עליית מחירי הנפט. דווקא היום היו עליות שערים בכמה מהבורסות באירופה, שמענו גם בוול סטריט עליות מרשימות, אבל זה... בכל זאת יש עליות תלולות ואומרים שהמגמה הזאת אולי של ירידות תימשך. אז אנחנו הבאנו את המומחה שלנו, הפרופסור יאיר זימון, שלום לך. שלום רב. איך אתה מסביר את ההתלקחות הפתאומית הזאת של המניות היום באירופה ובעיקר בארצות הברית, פתאום עלייה כזאת? קודם כל השאלה היא האם מה שקרה היום זה תיקון טכני מה שאנחנו קוראים או שינוי המגמה. איך אנחנו צריכים לזכור שאחרי תקופה של די ארוכה של ירידת מחירים בבורסות באירופה וגם במזרח אסיה וגם בארצות הברית, אז יש מקום למה שאנחנו קוראים התיקון הטכני, שחלק מהמשקיעים חושבים שבשערים האלה כבר אפשר לקנות חלק מהמניות. אבל לשאלתך, דווקא העליות ביום אחד והירידות ביום אחר זה רע לכלכלה, רע למשקיעים, זה יוצר אי ודאות. עליות חזקות וירידות חזקות זה דבר שאי ודאות בשווקים, זה יוצר עצבנות, עדיף עליות מתונות או ירידות מתונות. אבל בסך הכל, אם אנחנו לוקחים את החודשים האחרונים, אפשר לומר על ירידות תלולות. בהחלט. המגמה הזאת, כל מה שקרה היום זה בהחלט... לא אפיין או לא מאפיין את מה שאנחנו עדים לו בשבועות האחרונים. ברבעון האחרון, בשלושה חודשים האחרונים, הבורסות גם באירופה וגם בארצות הברית ירדו בכ-20%, וזה אגב כבר מגמה שנמשכת תקופה ארוכה מאוד. אני צריך רק לסבר את אוזניך ואת אולי אוזני הצופים, שלדוגמה מדד נסדק, מדד בארצות הברית של מניות הטכנולוגיה, ירד ממרץ 2000 ועד היום בקרוב ל-80%. גם מדד דאו ג'ונס, שזה מאפיין את 30 המניות של הנבחרות של התעשייה, ירד בכ-30%. אנחנו מדברים על ירידות גדולות מאוד לאור זמן. אבל זה לא רק בגלל עיראק, נכון? זה לא... כולם אומרים עיראק בגלל הידיעות האלה, חוסר הוודאות, אבל מגמה שהיא קשורה לתופעות אחרות. בהחלט. הירידות שאנחנו עדים להן בחודשים האחרונים, בהחלט חלק מזה מוסבר מהחשש מהתוצאות הלא טובות אם וכאשר תהיה מלחמה עם עיראק. יחד עם זה יש סיבות נוספות, יש האטה בכלכלה העולמית, יש מיתון, יש ירידה ברווחיות של חברות, גם חברות התקשורת וגם חברות הביטוח. אגב, חלק גדול מהירידות שראינו לאחרונה אופיינו דווקא במניות של חברות הביטוח והבנקים, חברות מה שנקרא ענף הפיננסי. הירידות האלה ברווחיות של חברות הביטוח נובעות משתי סיבות. חלק מחברות הביטוח מחזיקות מניות של חברות אחרות, וכשהמניות האחרות יורדות, גם הרווחיות שלהם יורדת. ההסבר השני, האסונות שפקדו את אירופה בגל השיטפונות, יצר נזקים שם, גרם להפסדים או לירידה ברווחיות של החברות. גם ביפן יש ירידות חדות מאוד. בהחלט. וזו אולי נקודה מעניינת, שכבר מדברים עליה הרבה זמן, שלמעשה יש היום קשר די הדוק בין הבורסות בעולם. כאשר יש ירידות בארצות הברית, זה משפיע גם על אירופה, משפיע גם על מזרח אסיה. כעיקרון, הרי משקיעים, היום אגב גם משקיעים בישראל, יכולים להשקיע בבורסות שונות בעולם, והמחירים, שבבורסה אחת יש ירידות, אז יש כדאיות
יחסית שונה בבורסות אחרות, בהחלט יש את המעבר הזה מבורסה לבורסה, וירידה בבורסה אחת יוצרת גם השפעה על ירידה בבורסות אחרת. אתה יכול להבחין בתופעה של כדור שלג? כדור שלג, זאת אומרת, ברגע שהירידות מתחילות, אז אין אפשרות לעצור את התנועה הזאת? קודם כל אני מקווה שהכדור שלג הזה נעצר היום, אני מקווה מאוד, אבל בהחלט אם וכאשר יתרחשו תופעות לא טובות, אם המלחמה בעיראק לא, אם היא תהיה כמובן, אם היא תתפתח בכיוונים לא רצויים, אם הדבר הזה ייצור עליית מחירי נפט מעבר למה שאנחנו ראינו, זה בעולם, כנראה מה שיקרה, בכל מקרה, נכון? אין ספק שה... אם תהיה מלחמה עם עיראק, אז תהיה עלייה של מחירי הנפט. אנחנו קוראים שמחירי הנפט עלו כבר בזמן האחרון, אבל זה הכל נראה תלוי גם בתוצאות ובמהירות של המלחמה, אם וכאשר תהיה, אני מדגיש. יחד עם זה, אגב, אם באמת גם יהיה עליית מחירי נפט וגם האבטלה, זה כבר ייצור או יחזיר אותנו למושג שכבר מזמן לא שמענו עליו, סטגפלציה, כלומר גם עליית מחירים, גם אבטלה, זה הצרות מכל הכיוונים. בכל העולם. בכל העולם. אז... איך יוצאים מזה? אני יודע שזו שאלה ששוויה מיליארדי דולרים, אם אתה יודע להשיב עליה, אבל איך יוצאים מזה? איך יוצאים מהמשבר בעולם? איך יוצאים מהמערבולת הזאת? הרי אין, לפי התמונה שאתה מתאר, אין סיכוי לצאת מזה. לא, קודם כל, חלק מההאטה בעולם נבע בגלל המשבר שהיה בתחום ההייטק. אני צריך רק להזכיר שני דברים. קודם כל, הייתה בועה בתחום ההייטק, הבועה הזאת התפוצצה, וכשאין כבר בועה, אז אין כבר מה שיתפוצץ. הדבר השני, הירידה במחירים של המניות, זה גרם למה שאנחנו קוראים ירידה באפקט העושר. אני רוצה רק שוב להשיג נתון אחד, בבורסה בארצות הברית, ממרץ 2000 ועד היום, היו הפסדים או ירד ערך המניות ב-8,000 מיליארד דולר. הסכום הזה, שלאנשים יש... וירטואלי כמובן, וירטואלי. אבל יש רצפה... אבל כשלאדם יש כספים במניות, ודאי, כן. אז יותר קל לו להוציא כספים לצריכה שוטפת. כשיש ירידה בעושר, בעין, בעושר הפיננסי, אז מן הסתם הוא קונה פחות. אבל יאיר זימון, יש רצפה? הרצפה זה אפס. במניות לא יכולות לרדת מחיר שלילי, אבל אני מניח שהרצפה היא הרבה לפני, הרבה לפני. ואני באמת מאמין שבמידה מסוימת אנחנו... זה, אתה יודע, מאז חורבן הבית למינית מאה נבואה, אבל יש לי תחושה שאנחנו כבר לא רחוקים מהרצפה בתקופה הנוכחית. פרופסור זימון, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה לטוב. מחזות של בשבי זינגר, או סיפורים מומחזים שלו, מועלים בארץ בעברית. אז מדוע לא להציג הצגה על פי עגנון ביידיש? זה מה שהחליט לעשות תיאטרון יידיש פיל, בכורה עולמית, סיפור פשוט של שי עגנון, ביידיש. טובה ביאללה. זה סיפורו של שי עגנון על אהבתו הנוראה של הרשל הורוויץ, בחור צעיר בן עיירה יהודית במזרח אירופה בתחילת המאה ה-20. הרשל נכנע ללחץ של בני משפחתו, מוותר על אהבתו לאישה ענייה וניסה במקומה לאישה אחרת בעלת אמצעים. עשמי גרעתם את... אחד הסיפורים המורכבים ביותר, שהשם סיפור פשוט הוא בעצם כותרת אירונית. זה רומן בורגני אנטי-בורגני. מתאר כיצד הבורגנות היהודית, וכל בורגנות, מחניקה את ההוויה היצרית האינדיבידואלית של אדם חלש, שאיננו מסוגל בעצם לממש את עצמו ביחסים שבינו לבינה. ומתוך המחנק הוא תחילה משתגע, ותהליך הריפוי, הפסיכואנליזה, אם אתם רוצים, שהבורגנות המציאה כדי להחזיר את הבלתי מבויתים לבית ולהפוך אותם לבוגנים קטנים ונחמדים. לימה. לא זמין קצירים. מה זה סמין דיר? בורניש. טוב, אבל הוא שווייסטי. איך שווייסט? לימה חשבוינס?
Wie meinst du, das Brat wird dahin schweigen? Geht? Fink das so, wie die begeht sich mit mir? Will er sich begehen mit dir? Die schweigt? Ja, schon. Alle mit der Erbe, sie sind pro-Pashut, die Bro, hat er Jiddisch. Und er tirgeme die Jiddisch שלהם לעברית. עברית מסוגננת. תלמידה אחת פעם אמרה לי, אתה אומר שהגדון סופר כל כך טוב, אז למה לא מתרגמים אותו לעברית? אז זה כמובן אבסורד גמור. כל היופי של הגדון, גם הסגירות הסגנונית, לפי שזו הרגשה שאתה חי בתוך עולם סגור, יש לו סגנון משלו, הוויה משלו, ויש קשר בין ההוויה הסגורה הזאת המתוארת כאן, לבין הסגנון הסגור הנפלא. אליעזר רובינשטיין תרגם את הסיפור ליידיש, שמואל עצמון ויורם פלק איבדו את המחזה, ופלק גם ביים. איך היה עגנון מקבל עיבוד של סיפור שלו למחזה? עגנון הוא היה, אני חושב שהיה איש אירוני מאוד. הוא אמר, בקינדר בן זכשפיל בן זכשפיל. ילדים רוצים לשחק, שישחקו להם מהנערים בפנינו. תיכון, תיכון, גיל, מופנים שעשו לי. התוכנית שלנו מהיום למחר סגרה עד היום את שידורי הערוץ הראשון, אבל מעכשיו הכל משתנה. מהיום ערוץ אחד הוא ללא הפסקה. הוא משדר מסביב לשעון, ולכן מיד אחרינו התוכניות נמשכות. תודה לכם ושלום. ראשון. הערוץ הראשון עושים טלוויזיה. עושים טלוויזיה. הערב הפועל ירושלים נגד הגדולות של אירופה, גביע אירופה בשידור ישיר. הפועל ירושלים נגד פושטריה יוון, הערב 8:30 בערוץ הראשון. חגיגת מוסיקה ושירה בציבור, שירה בשידור, תוכנית חדשה, 5:30. בפעם הראשונה ששמעתי את לאה שבת ברדיו, אני זוכר שהייתה לי מתחושה, אני מכיר את האישה הזאת מאיזשהו מקום. כמובן שלא באמת הכרתי אותה, אבל משהו בשירה הזאת, ברטט הזה שעבר בשירה שלה, הזכיר לי ככה את מחוזות הילדות שלי ומשהו מהבית. והרגשתי קרוב, וכאילו אני מכיר אותה. אהלן לאה. היי דוד. אני זוכר שבאיזשהו ראיון בעיתון קראתי, שדיברת קצת על הילדות שלך ואמרת שבילדות היית ככה קצת יותר משקיפה, יותר אאוטסיידרית, לא ממש מלכת הכיתה. ומאוד הזדהיתי עם הדברים האלה.
וחשבתי, האם לדעתך כדי להיות אמנים צריך להיות הילד, אותו ילד שהוא קצת, את יודעת, מרוחק ולא ממש מלך הכיתה. האם הכאב הזה הוא מהווה מטען ליצירה העתידית? בהחלט כן. אני לא יודעת אם בכל המקרים הזמרים, הזמרות, השחקנים או חייבים לעבור איזושהי, אתה יודע, ילדות של פגיעה או מצוקות או משהו כזה, למרות שזה מקום שמביא איתו הרבה הרבה דברים החוצה. שירים שאתה כותב, יש בזה את ה... את זוכרת את ההתחלה שלך? כי קראתי בעוד פעם, קראתי איזושהי סטטיסטיקה שאומרת ש-90% מבני הנוער היום רוצים להיות זמרים. מה שפעם רצו להיות טייסים, היום רוצים להיות זמרים. נראה לך שכל העניין הזה באמת ככה כדאי, העניין הזה של להיות זמר, את יודעת, זה באמת כזה חלום? אבל אצלנו זה לא הרי, אצלנו זה בחר בנו, כמו שאומרים. כן, אנחנו לא התייחסנו לזה, לא ראינו את הזוהר, אני ראיתי את הזוהר בחדר שלה, בבית הישן ביהוד, אני ראיתי זוהר, אני לא ראיתי שום דבר כזה, אני ניגנתי ושרתי בשביל להצמיח לעצמי כנפיים. בשביל לצאת מהמצוקה, מי זוהר ומי זה. היום האנשים מדברים על זוהר, אתה יודע? כן, על זוהר גם כן. אני חושב שאז, בזמנו, כשהייתי נער בבת ים, החלום שהיה להיות בלהקה צבאית, זה היה נראה לי, הזוהר היה נראה לי להקה צבאית, ראיתי את הסרט הלהקה אולי איזה 100 פעמים, והייתי רוצה לראות איזשהו קטע, אם אפשר. מה זה אפשר? קטע של הלהקה הצבאית, אני יודעת, של איזה שיר בטלוויזיה. בימים שהגרוש היה כסף, והלירה הייתה מנייר, בשמיים עוד טסו מיראז'ים, והעוזי היה שם דבר, הנונון עוד היה אז קומנדקר, השרמן היה השריון, אז היה לנו נשק סודי ויקר, היה אקורדאון. נגן, נגן אקורדאון, שירים לי לפחות בערך, תודה. אז זוכרת את הפעם הראשונה שאת הופעת בטלוויזיה? הפעם הראשונה שהופעתי בטלוויזיה זה היה עם מתי כספי בארץ טרופית יפה מאוד. היה לפני 15 שנה בערך. עכשיו, אם אפשר להגיד, אז מתי כספי היה בשבילי המוזיקאי הכי משפיע, ושרתי איתו, שהיה כבוד וכיף. וזאת הייתה הפעם הראשונה. הגבישו עלינו שמלות ירוקות. שנדבקו לה. בואי נראה. איזה תמימות הייתה. אתה ראית את כל הקהל וזה, אני מרגיש קצת כמו ההורים שלנו שתמיד אמרו פעם כשהיינו ילדים. את מרגישה את ה-15 שנים האלה שעברו? זאת אומרת, כי אני לדוגמה לא זכרתי שאני ראיתי ככה בלהקה הצבאית. אני גם השתניתי קצת. פתאום שאני מסתכל על עצמי, אני אומר, וואלה, איזה שינוי. את יכולה לשיר שירים של אחרים? את אוהבת לשיר גם שירים של אחרים, או בתור יוצרת מאוד חשוב לך לשיר את השירים שלך? בהופעות אתה מתכוון או בבית? בהופעות, בתקליטים, בבית. בכל מקום. בהופעות אני שרה רק את השירים שלי, אבל כי זה ככה אני רגילה, אתה יודע. אבל זה נראה לי נורא, נורא כיפי לעשות גם שירים של זמרים אחרים. גם ראיתי את זה, ראיתי שלמשל שלמה בר מהברירה הטבעית עושה את זה, וזה נראה לי ממש יפה. זה פותח את ה... אני מאוד אוהב, למרות שאני יוצר, אני חושב, יש את העניין הזה עכשיו שבעיקר חברות התקליטים מטפחות, זאת אומרת, שאתה חייב להיות זמר, מלחין, כותב טקסטים, אם אפשר גם מאבד ומפיק, ובתקווה שיהיה לך גם איזה אולפן בבית, צריך לעשות את כל הקומבינה. אני חושב שמצד אחד יכול להיות בזה יופי, אבל מצד שני יש בזה משהו קצת פוגם, כי בסופו של דבר משורר או מלחין, שזאת מהות חייו, שזה מה שהוא עושה כל היום, הוא לא מבצע והוא כותב את השיר מתוך מבחן נשמתו, בסופו של דבר יכול להגיע אולי לפעמים לאיזשהו סוג של דיוק שכדאי גם בו לגעת, לאיזשהו סוג של אמירה שגם, שברגע שהיא משתלבת באמת, אם אני מקשיב לשיר שלא אני כתבתי והלב מתחבר או הנפש מתחברת למילים או לאמירה שיש בשיר או למוזיקה, זה יכול להמריא. אני בדיוק דיברתי על זה היום, כי יצא לי לשיר שירים של אחרים, אתה יודע, במשך השנים, וזה שירים שאני מכירה הרבה זמן,
והם עוברים לידי, כמו למשל חורשת האקליפטוס שעשיתי לפני כמה שנים. כן. כששרתי את השיר הזה, כל כך התרגשתי ממנו וכל כך התחברתי אליו. וכל כך, אתה יודע, הבאתי את עצמי לזה. ולא מזמן יצא לי לשיר עוד שיר שהיה רחוק ממני. כשאתה שר את זה, הרבה פעמים אתה אוהב את השיר. ואתה נהנה, ואני נהנית לשיר. יש שיר אחד שאני יודע ששנינו אהבנו בתור נערים. נכון. וחשבתי אולי מה שיר עוד פעם בא לך? כן, למה לא? שיר של אבי תולדן, אני חושב. כן, אבי תולדן. זהו, מה חשוב היום, מה? אם נמשיך לחיות, נסתדר הכל. אוקיי.